שלום לכם וערב טוב, אנחנו עם מהדורת חדשות 20 המוקדמת עם ההצהרה הדרמטית של ראש הממשלה נתניהו בעוד זמן קצר. הסכם נורמליזציה או הסכם שלום עם איחוד האמירויות, היה זה נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ שהכריז הערב לראשונה על השגת הסכם שלום היסטורי, כך לדבריו, בין ישראל לאיחוד האמירויות הערביות. ראש הממשלה נתניהו שוחח על כך עם טראמפ בשיחת טלפון באמצע קבינט הקורונה, אותו נטש במפתיע, ובעוד זמן קצר, ככל הנראה לקראת השעה 8, יצהיר על המהלך במסיבת עיתונאים מיוחדת. במסגרת ההסכם שהושג בתיווכו של הנשיא טראמפ, ישראל הסכימה להשעות את החלת הריבונות ביהודה ושומרון, כך מסרו בכירים בבית הלבן לסוכנות הידיעות רויטרס, וגורמים מדיניים אומרים היום מצידם, הריבונות לא ירדה מעל הפרק, היא רק נדחתה. נמצא איתנו עכשיו על קו הטלפון, כתבנו הלל ביטון רוזן. הלל, אתה עם הפרטים. כן, שלום ליטל. אז כן, אני כעת נמצא מחוץ למשרד ראש הממשלה בעוד זמן קצר. ראש הממשלה בעצם ימסור הצהרה לתקשורת על מה שמכונה היום על ידי נשיא ארצות הברית הסכם אברהם, אותו ההסכם בין איחוד האמירויות לבין מדינת ישראל בתיווך הממשל האמריקאי. בכל הנראה, הדבר הזה יעשה סוף פתח לאיזשהם יחסים דיפלומטים בצנות מהמפרט, בצנות מוצנות מוצפות, על כן אנחנו רואים לשמוע כבר בקרוב. כמובן שאותו מהלך בגורר גינויים שזה השתיים מוצפות יש לה, שבלשון המסע לא מרוצות מכך שההצלחה ישירה. כן, הלל, אנחנו מתקשים לשמוע אותך, אז בוא שפר מיקום וננסה לחזור אליך בהמשך. כאמור, אנחנו נזכיר, ההסכם הזה נחתם בשיחת טלפון בין הנשיא טראמפ ובין ראש הממשלה בנימין נתניהו, וגם השייח מוחמד בן זיאד, נסיך הקדר של אבו דאבי, היה חלק מההסכם הזה, ואפשר לומר שמדובר בהסכם ראשון מסוגו מאז שישראל וירדן חתמו על הסכם שלום בשנת 1994, ונמצאים איתי שניים בעניין הזה, בועז גולן, שלום, שלום גם לך, ארז צדוק. בועז, אנחנו שומעים ביקורת מאוד גדולה מצד אנשי ההתיישבות יהודה ושומרון, שמענו גם את יוסי דגן, ראש מועצת שומרון, הערב מותח ביקורת על העובדה שתוכנית החלת הריבונות נדחקה. כן, למעשה צריך לומר שעד לרגע שראש הממשלה בא ודיבר על ההסכם הזה וחשף אותו, הסכם היסטורי, זה ברור, זה מובן לכולם. לא דיברו בכלל על הריבונות בחודש האחרון. צריך לומר, זה כבר ירד מהפרק. הבנו שריבונות לא תהיה, דיברנו על זה גם כאן בערוץ 20 לא מעט, שהריבונות הזאת, אגב, גם סימנו את זה שמהצד האמריקני מקשים על הריבונות. זה היה ברור שזה הולך לשם. יש את הנקודה של הבחירות, האם בחירות, האם לא בחירות, כי אמרו שיפול על הריבונות, זה כבר לא נמצא. כן. זה יורד מהמשוואה וצריך לשים גם את הדברים האלה על השולחן. בימין, כמו שאמרת, תוקפים, ממש תוקפים, וככל שיעבור הזמן, ככל שעוד מישהו בימין יראה שתוקפים, יתקוף גם הוא. ככה זה עובד. הראשון שפתח את הסכר, ואז כולם כן. אחריו. אומר הערב יוסי דגן ממש לפני זמן קצר, נתניהו ביצע הונאה של ציבור שלם. הונאה, כן. וזה באמת הדברים שמדברים עליהם. צריך לזכור שיוסי דגן הוא איש ליכוד. זה לא לשכוח. הוא לא כן. איש ימינה. הוא איש ליכוד שמחובר מאוד לצמרת הליכוד, מחובר לאנשים, בקשר טוב עם ראש הממשלה בהמון נושאים. והוא תוקף אותו על עניין הריבונות, זה גם מראה ומבהיר שאנחנו נראה בימים הקרובים עוד קמפיינים שעולים, אם זה מרגבים ואם זה מהמועצה האזורית שומרון, כל מי שעסק בקמפיינים עד עכשיו, מועצת ישע, כולם עכשיו ממש ילחמו על העניין הזה, כי זה למעשה מוריד את סיפור הריבונות כזאת או אחרת. אני לא מסתכל עכשיו על כל הסיפור של, על כל הסיפוח, איך ומה, אבל סיפור הריבונות, גם בחלק החלקי שלו, גם בתצורה החלקית שלו, יורד מהפרק לתקופה של שנים קדימה. שנים קדימה. ככה זה נראה. כי לבוא ולעשות הסכם עם טראמפ, יחד עם איחוד האמירויות, איחוד האמירויות לא יצאו להסכם כזה, זו מדינה, צריך לזכור, יש שם מוסלמים, זו מדינה שבה, כלפי כל העולם עכשיו, כל העולם הערבי, אנחנו עם יחסים, עם נורמה, עם מדינת ישראל. זה לא מהלך שעושים אותו בלי הבטחות בצד. וכשמדברים על כסף, איך אומרים? הכסף כנראה יקר יותר משטחי מדינה. כך אומרים את זה עכשיו, גם מתחילים גורמים בימין, והסיפור הזה הולך לכיוון הזה. השאלה אם הדבר הזה לא הולך לפגוע בנתניהו או בבייס הפוליטי של נתניהו, כי כשאנחנו מדברים באמת על אולי בחירות באופק מצד מצביעי ימין,
יכול להיות שהדבר הזה יפגע בו, פוליטית. תראי, קודם כל הוא פוגע. הוא פוגע כבר עכשיו. כי הימין תוקף. השמאל בא מצד של אשכנזי, ואנחנו רואים שר החוץ תוקף בעצם. הוא מברך אותו על הסיפור, אבל בעצם הוא תוקף. רצית סיפור אחד צדדי, הנה אתה עכשיו זורם איתנו. כשאתה אומר, אתה זורם איתנו, אתה תוקף אותו בעצם. אתה אומר, הנה אתה, הימין הופך להיות שמאל. זה בעצם מה שאשכנזי אומר. אז ראש הממשלה עכשיו מותקף מכל הכיוונים, ולא בכדי, אני אומר לך, התחלנו לקבל טלפונים כולנו, הכתבים הבכירים, טלפונים מהלשכה, בניסיונות הרגעה כדי להבין לאן פני הדברים, זה מראה שראש הממשלה מבין. אבל צריך להגיד פה דבר אחד. אז מה הם אומרים בטלפונים האלה? שהתוכנית נדחתה, שהיא ירדה מהפרק? שהריבונות על הפרק. שהיא עדיין על הפרק. הריבונות על הפרק והיא תקרה. אומרים את זה היום באופן רשמי, מלשכת ראש הממשלה, אנשיו, אומרים לנו את זה באופן רשמי, אמרו את זה לערוץ 20, ואמרו את הדברים האלה. אבל צריך להבין באמת את כל הסיפור מסביב. הסכם כזה לא נולד ביום. זה לא שאתמול בלילה הלך ראש הממשלה לישון, וקם בבוקר עם הסכם. הסכם כזה עובדים עליו חודשים. חודשים ושנים. חודשים ושנים. אני בטוח שההסכם הזה, טראמפ ונתניהו דיברו עליו עוד לפני שתוכנית המאה הוצגה לעולם. עכשיו, אני אזכיר לכולם שתוכנית המאה נדחתה פעם אחר פעם, הדיבור עליה, ההצגה שלה. ויכול להיות שההסכם הזה היה בצד, יכול להיות שהוא כשל, הצליח, לא הצליח. יכול להיות שההסכם הזה גם מגיע, וזה ארז אולי יכול לתת את, את ההבחנה בעניין הזה, יכול להיות שההסכם הזה גם מגיע גם בגלל הקורונה. כי בקורונה יש נושאים כספיים וכלכליים, וכל העולם עצר מלכת, ופתאום זה פורץ עכשיו. כשהכסף מדבר, כולם מדברים אחרת. כן, אז אם באמת הזכרת הכסף, בואו נצרף את פרשננו הכלכלי, ארז צדוק לשיחה. אנחנו באמת יודעים שכלכלת איחוד האמירויות, איחוד האמירויות נחשבה למדינה נכשלת עד שנות ה-60, באיזשהו מקום, כשהבריטים עזבו את המדינה, הכלכלה התחילה לפרוח, אנחנו יודעים על לא מעט שיתופי פעולה עסקיים של אנשי עסקים ישראלים שנוסעים לאבו דאבי, שעושים שם עסקים. מה המשמעות של הדבר הזה בשביל ישראל? כן, למעשה קודם כל, כמו שאמרת, עד שנות ה-60, זאת הייתה כלכלה שהסתמכה על דייג, על שליית פנינים, בניית סירות, כל הדברים האלה שקשורים לים ולמים. כלכלה מאוד נכשלת. בעצם זה התחיל מזה שמצאו נפט. כשמצאו נפט הייתה התפנית הכלכלית המשמעותית במדינה הזאת. אנחנו מדברים היום על 70 אלף דולר תמ"ג לנפש באיחוד האמירויות, שזה פי 2 בערך ממדינת ישראל, מהתמ"ג לנפש של מדינת ישראל. זה יותר מארצות הברית. עכשיו, איחוד האמירויות נכנסה לאופק, לאיגוד יצרניות הנפט. היא היום מהמדינות השולטות שם, גם על הכמויות, גם על מחירי הנפט. אגב, היא מעצמה לא רק של נפט, אלא גם של גז טבעי. כן. אנחנו דיברנו פה עכשיו על נושא משק הגז בשעה האחרונה. יש פה משמעויות מאוד מאוד אסטרטגיות כלכליות להסכם הזה. קודם כל, כמובן שזה פותח לנו גם הרבה דלתות במדינות ערביות אחרות באזור הזה, אבל מעבר לזה, כשמעצמת נפט וגז טבעי עושה הסכם שלום או הסכם נורמליזציה עם ישראל, כן. יש פה אפשרויות, את יודעת, הנה, דיברנו. אחד הדברים שאני קורא, שעל פי ההסכם מצד אחד למוסלמים תהיה גישה רחבה יותר למסגד אל-אקצה, כך על פי הדיווחים, ומהצד השני ההסכם מאפשר לטוס מאבו דאבי לתל אביב, וככל הנראה ייפתח איזשהו קו ישיר בוודאי לישראלים. בוודאי, שזה יוזיל את הטיסות, זה יוזיל את עלות הדלקים של הטיסות, בעיקר למזרח, אנחנו נוכל לטוס אולי למזרח בדרך יותר קצרה ויותר זולה, אבל תשמעי, יש פה משמעות אסטרטגיות מרחיקות לכת. אתה יודע, דיברנו למשל על הצינור לאירופה, צינור גז לאירופה. הנה, לפני שעה, תראי איך הדברים משתנים במהירות, לפני שנה אמרנו שכרגע לא רלוונטי לעשות צינור גז לאירופה. אם יש הסכם עם איחוד האמירויות, ויש דרך להעביר את הגז מאיחוד האמירויות, את הגז שלהם למדינת ישראל ודרכנו לאירופה, אנחנו יכולים להפוך לחלק מהנושא הזה. אנחנו יכולים לבנות צינור גז לאירופה, אנחנו עם איחוד האמירויות, עם כל יש להם מאגרי גז טבעי עצומים. שברון הגיעה לפה וקנתה את נובל אנרג'י. שברון היום, עם הגב של איחוד האמירויות, יכולה היום לחפש גז בים התיכון. היא יכולה לעשות שיתוף פעולה. זה פותח באמת משמעויות כלכליות מאוד גדולות וטובות למדינת ישראל. אין ספק שמבחינה כלכלית מדובר פה בבשורה מאוד חשובה. פוליטית זה עניינים אחרים. מבחינה כלכלית מדובר בבשורה מאוד חשובה. שוב, גם נושא הנפט והגז, אבל צריך להגיד שאיחוד האמירויות עשו דבר מאוד חכם,
ברגע שהם גילו את הנפט והגז, העלו את התמ"ג לנפש שלהם בצורה מאוד משמעותית. כן. אגב, 90% מכוח העבודה שלנו... אנחנו אגב כולנו זוכרים גם את הנציגים של איחוד האמירויות באותה חתימה, במשרדו של דונלד טראמפ, באותה נכון. חתימה להחלת הריבונות. כלומר, הם היו שותפים למהלך הזה. הם היו שותפים למהלך. צריך להגיד גם שזאת מדינה שפיתחה אחרי הנפט והגז סקטורים נוספים. היום יש לה כלכלה פורחת. 90% מכוח העבודה הוא כוח עבודה זר. הם, חלק גדול מהם לא עובדים, אבל הם לא מובטלים. פשוט הם נהנים מהאושר המטורף של המדינה הזאת. חלק מכל הטוב הזה יכול ליפול עלינו בהסכמים כלכליים, לא ב, את יודעת, לא בתרומות וכאלה, בהסכמים כלכליים משמעותיים. בעיקר אני חושב בענף האנרגיה שיכול להפוך את ישראל לנקודה מאוד משמעותית בקשר, נקודת קשר בין מדינות ערב, מדינות המפרץ, לבין אירופה. וזה דבר שהוא מאוד משמעותי. כן, תודה ארז, ואנחנו רוצים לצרף עכשיו על קו הטלפון את המזרחן, פרופסור עוזי רבי, שלום ערב טוב. היי ליטל, ערב טוב. ערב טוב, אז כאמור אנחנו כבר שומעים את הביקורות בעולם הערבי, אומרים הפלסטינים, ישראל קיבלה פרס מייחוד האמירויות, חמאס אומרים ממש לפני זמן קצר, ההסכם יעודד את הכיבוש, כך לדבריהם לבצע עוד פשעים. הביקורת הזו מהעולם הערבי הייתה צפויה שתגיע. נכון, וזה לא מפתיע אותנו ליטל, אבל אני... אני חושב שהיום צריך לעצור רגע ולא לאבד את הדרמה שיש ברגע ואת המשמעות ההיסטורית שלו. אני רוצה להתחיל דווקא ממה שאת אמר. לימדו אותנו במאה ה-20 ועד לא מזמן, הרבה מאוד חוגים בישראל, שלא ייכון שלום עם מדינות ערביות, אלא אם ייווצר מצב של הסכם מלא עם הפלסטינים. לא נכון. ואמרנו את זה בשנים האחרונות. במאה ה-21 הסוגיה הפלסטינית נדחקת לקרן זווית. מה שעושה היום איחוד האמירויות הערביות זה שהיא אומרת לעולם הערבי ולעולם כולו. לנו יש מטרות משלנו, לנו יש אויבים משלנו, בסוגריים איראן, עם ישראל אין לנו עניינים, להפך, אפשר לעבוד איתה, אפשר לקדם דברים יחד. ואחרי שאמרתי את זה ליטל, בוא נאמר את האמת, זה לא מפתיע אותנו לגמרי, משום שמי שיודע, יודע שבין ישראל לבין המדינה הזו, איחוד האמירויות הערביות, יש קשת שלמה של שיתוף פעולה מזה כמה שנים בהרבה מאוד תחומים. כן. אנחנו שמענו את השגריר שלהם בוושינגטון לפני כמה חודשים, ושמענו את שר החוץ שלהם גרגש, אומר דבר מאוד פשוט, עם ישראל צריך לדבר. לי חשוב ההסכם הזה מסיבה אחת. הוא שוב אומר לנו שהעולם הערבי איננו מקשה אחת, שיש מדינות ערביות שלא מתעסקות עוד בטיוח, חלקן קורות לילד בשמו, והיום לדעתי הפלסטינים ספגו סטירת לחי, אבל אני לא רוצה להתמקד בהם. אני חושב שישראל ומדינה כמו איחוד האמירויות, שהמנהיגים של הדיפלומטים שיושבים חזק מאוד על האוזן של ארצות הברית ויודעים לעשות בסופו של דבר הרבה יוזמות דיפלומטיות, הן גם מאוד דומיננטיים בשנים האחרונות במזרח התיכון. פה אנחנו מקבלים פוטנציאל עצום גם לעוד מדינות במפרץ שתלכנה אחרי איחוד האמירויות. כן. גם בכלכלה צריך לזכור, אנחנו מדברים פה על ענק כלכלי שישראל יכולה להציע לו הרבה והוא יכול להציע לה, ולכן בוא ניקח את הדברים האלה בלי ציניות. ברור שיש אנשים שמרוויחים מזה פוליטית וזה זכותם וזה כן. לגיטימי לחלוטין. אפשר גם להגיד, פרופסור רבי, כמו שציינת, שיש דברים גדולים יותר מאותה אחדות שורות בעולם הערבי, וראינו את זה אגב, את המגמה הזו בשנים האחרונות, ראינו בשנים האחרונות את אותה נטישה של הסוגיה הפלסטינית שהולכת ונדחקת מאחור בסדר העדיפויות של מדינות ממש, ערביות, ואינטרסים ממש, ולמעשה פרופסור רבי, אינטרסים גדולים יותר שמקרבים את מדינות ערב לעבר ישראל. אני בהחלט חושב כך ליטל, ולכן יש לנו פה סוג של רעידת אדמה, לא בהסכם הזה. יש לנו רעידת אדמה בשנים האחרונות, כי העולם הערבי מתפרק לנגד עינינו. ישראל הופכת להיות בעיני העולם הערבי לפרת קיימה ברשות ובסמכות. את זה אומרים לך היום בסופו של דבר ב-United Arab Emirates, ומי שיבוא למדינות כאלה ויספר להם סיפורים על מלחמות עם ישראל, הם יגידו לו בצורה מאוד מאוד פשוטה, אולי אפילו בוטה, אנחנו במשחק הזה לא משחקים. המדינות שנשארו בעימות עם ישראל, הכוחות שהם בעימות עם ישראל, שימי לב, הם הכוחות שצוללים אלי תהומות במזרח התיכון. זה יכול להיות מצד אחד איראן,
זה יכול להיות מצד שני פלסטינים, את רואה את החיזבאללה בלבנון וכל מה שקרה שם, ולכן בוא נפיק רגע איזשהו לקח, בוא ניטול קורה מבין העיניים, ולכל אותם אלה שהסבירו לנו בצורה מאוד מאוד לוגית את המשוואה הזאת שאומרת, חבר'ה, אי אפשר לעשות שום דבר עם הפלסטינים, כן. אז לא יהיה לכם נורמליזציה, הנה עוד פטירת לחי מצלצלת שאומרת, הכלבים נופחים, השיירה עוברת במזרח תיכון אחר, כן. ישראל היא שחקנית מלאה בו, וההישג הוא הישג שצריך לדבר עליו ולומר בשבחו. המזרחן, פרופסור עוזי רבי, תודה רבה לך. תודה. תודה, תודה. והנה דברים שאומר לפני זמן קצר בעניין הזה הנשיא דונלד טראמפ. הנה. Just a few moments ago, I hosted a very special call with two friends, Prime Minister Benjamin Netanyahu of Israel and Crown Prince Mohammed bin Zayed of the United Arab Emirates, where they agreed to finalize a historical peace agreement. Everybody said this would be impossible. And as you know, Mohammed is one of the great leaders of the Middle East. After 49 years, Israel and the United Arab Emirates will fully normalize their diplomatic relations. They will exchange embassies and ambassadors and begin cooperation across the board and on a broad range of areas, including tourism, education, healthcare, trade, and security. כן, אומר כאן הנשיא טראמפ למעשה מונה את השמות של כל מי שהיה שותף לתהליך הזה, אומר שכולם יודעים שהנסיך מוחמד הוא אחד המנהיגים הגדולים היום, היה לו חשוב לו בעצם להרים גם לנשיא המוחמד, והוא גם אומר, הולכת להיות נורמליזציה, הולכות להיות חילופי שגרירויות וחילופי שגרירים בין המדינות, הצהרה יוצאת דופן, יוצאת מגדר הרגיל, בועז. כן, לחלוטין. תראי, מי שמסתכל על טראמפ ונתניהו זה אנשי כסף וכלכלה, והם מבינים שהעולם צועד על כסף. והכל, הכסף מדבר על הכל. כשהאיראנים עושים משהו ושמים עליהם כל מיני הגבלות, הכסף עוצר את הכל. הם לא יכולים לזוז. והכל כאן זה. אני רוצה שנייה אחת לפני, כי נפתלי בנט עכשיו ממש מוציא הודעה בעניין הזה. ומה הוא אומר? והוא אומר כך, קודם כל, אני מברך על ההסכם שייתן חותמת רשמית ליחסים הטובים הקיימים עם איחוד האמירויות. מודה לנשיא טראמפ על פעולתו עקבית למען מדינת ישראל. אני מברך הערב את השייח מחמד בן זייד וכו' וכו'. ואני אקפוץ קצת יותר הלאה. עם זאת, מצייר שנתניהו החמיץ הזדמנות של פעם במאה. שנה להכיל ריבונות ישראלית על בקעת הירדן, מלא דומים, בית אל ושאר ההתיישבות הישראלית. טרגי, כך הוא כותב, שנתניהו לא אחז את הרגע ולא עזר את האומץ להכיל ריבונות אפילו על סנטימטר של ארץ ישראל, אך הריבונות על שטחי מולדתנו עוד בו תבוא ממקום אחר. זאת אומרת, יש פה כמה דברים. אחד, מברך על משהו שבמלא קיים, כך הוא אומר. זאת אומרת, להקטין את ההישג הגדול הזה. שתיים, למה נתניהו לא עשה עד עכשיו ריבונות? אני מזכיר נפתלי בנט שהוא וחבריו אמרו לו, אל תעשה את הריבונות שאתה מתכנן לעשות. עד לפני כמה ימים. כן. עכשיו זה כבר אחרת, ממקום אחר, אני אהיה בעל הבית בעתיד. כך אומר בעצם נפתלי בנט, מי שקורא את הדברים, מכאן זה יבוא. כן. עכשיו, כן. הוא גם ראה את הנתונים שלו בסקרים, אז הוא מתבשם. כן, זה חלק מהעניין, כן. אבל אני רוצה לצרף עכשיו אלינו על קו הטלפון את אריאל כהנה, הכתב המדיני של ישראל היום. שלום, ערב טוב. שלום, שלום איתן. אנחנו ממש כבר לפני מספר דקות שומעים את ההצהרה של האמריקנים שמנסים לרכך את הביקורת שמקבל בנימין נתניהו, והם אומרים, תוכנית החלת הריבונות, תוכנית הסיפוח עוד תקרה בהנחה ודונלד טראמפ ייבחר להיות נשיא ארצות הברית, אין סיבה שזה לא יקרה, כלומר הם מנסים להיחלץ לעזרתו של נתניהו ולרכך את הבשורה. אז תראי, אני אגיד לך את זה ככה. קודם כל אני חושב שבמישור הישראלי, הפנים ישראלי, אין ספק שיש אכזבה. בסוף ראש הממשלה הבטיח פעם ועוד פעם ועוד פעם שיעשה מהלך, הייתי אומר, מגה היסטורי, ובסוף הוא לא מקיים את ההבטחה הזו, והיא נדחה פרק זמן בלתי ידוע, עכשיו זה רשמי. ולפחות אני, כמי שמאוד מאוד רצה שהמהלך הזה יקרה, זה בוודאי מאכזב אותי, אבל בסדר, אני יודע, לא זה מה שקובע, לא הרצון הפרטי שלי. כן. אבל שוב, למי שרצה את המהלך זאת אכזבה. אתם שומעים אותי כי יש המון רעשים ברקע? אנחנו שומעים אותך, כן. אוקיי. הנקודה אבל הרחבה יותר היא שמה שבאמת קרה זה שהאמריקאים שהבטיחו הם האמריקאים שהתחרטו. ולכן בעצם למרות שהנשיא בעצמו בינואר אמר ישראל תוכל להכיל את הריבונות שלה בשטחים שהתוכנית מכירה בהם, בסופו של דבר כידוע לכולנו האמריקאים לא הסכימו לזה. גם הנשיא בעצמו וכמובן ג'ארד קושנר וכו'.
ולכן הם בעצם נותנים עכשיו לנתניהו איזשהו פרס ניחומים, וכמו שאמרת, גם מוסיפים מסרים, הריבונות לא מתה, היא בסך הכל נדחית, ככה נאמר באותו הסכם. עד כמה באמת, אריאל, אתה מאמין להצהרות הללו של ראש הממשלה נתניהו ושל האמריקנים שאומרים, תוכנית החלת הריבונות עדיין נמצאת על הפרק? אני מאמין. זאת אומרת, אני מאמין שהאנשים הטובים בממשל טראמפ, שאמרו שהם רוצים לעשות את זה ואומרים את זה גם הערב, מתכוונים למה שהם אומרים. אני גם מאמין לנתניהו שאומר שזה לא עומד, שהוא רוצה ליישם את זה. אבל בשורה התחתונה, רצונות זה נחמד, וזה לא עומד לקרות עכשיו. ואנחנו לא יודעים אם בכלל מתי זה יקרה. אז אמון יש, אבל זה לא, איך אומרים, אם זה לא הולכים למכולת. הייתה הבטחה לביצוע, צריך לבצע. כשאותן החלטות, אותה הצהרה של הנשיא דונלד טראמפ ממש לפני זמן קצר, שבזמן הקרוב כבר יוקמו שגרירויות, יוחלפו שגרירים, זו לא בשורה שאנחנו אמורים לצהול ולשמוח בה? בוודאי שכן, בוודאי שכן. זאת אומרת, כמו שאמר גם עוזי רבי, נדמה לי, בסך הכל היחסים עם האמירויות הם התקיימו, זאת אומרת, בהפוך ממה שקורה עם מצרים וירדן, ששם יש יחסים רשמיים אבל אין יחסים בין העמים, פה קורה הפוך. פה יש יחסים של העמים, יש עסקים, יש ביטחון, יש כל מיני מרכיבים. ועכשיו גם נותנים לזה גושפנקה רשמית. וזה כמובן יפה וזה חשוב מאוד, פריצה דרך היסטורית. אגב, אם לא הייתה הבטחה לריבונות והאכזבה שאין ריבונות, אז באמת כולם היו חוגגים. אבל כיוון שמראש הייתה הבטחה אחרת, אז זה בא עם תאמר. עם תאמר, אין ספק. אריאל כהנה, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה לכם, כל טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו כאמור כאן עם המשדר המוקדם, המהדורה המוקדמת של חדשות 20, על רקע הצהרה הדרמטית של ראש הממשלה נתניהו בדבר כינון הסכם שלום, הסכם נורמליזציה עם איחוד האמירויות בשעה 8. אנחנו נהיה כאן עם מסיבת העיתונאים עם ההכרזה המיוחדת של ראש הממשלה בנימין נתניהו, ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לכיכר הבימה, שם נמצא איתמר פליישמן שלנו. איתמר, אתה שם עם הניתוחים המדיניים והפוליטיים בדבר ההכרזה הדרמטית הזו. כן, ליטל, באמת הכרזה דרמטית, ונמצאים איתי פה שניים, אחד ידידי הטוב והדוקטור גדי טאוב. אהלן, מבית ספר פדרמן למדיניות ציבורית באוניברסיטה העברית, וגם אלדד אברהם, שהוא כלכלן ודירקטור. קצת נטרפו לנו הקלפים, רצינו לדבר על דברים אחרים, אבל לדבר על שלום זה דבר ממש ממש טוב. אני קודם רוצה לפנות אליך, גדי. ראינו את הנשיא טראמפ מדבר במיוחד היום על ההסכם הזה, שהוא גם חשוב לו. נסה אולי להכניס לי טיפה למפת האינטרסים שלו, זאת אומרת, הוא לפני בחירות וכו'. קודם כל, זה הרבה יותר נוח לו להצטייר כעושה שלום מאשר כמחרחר מלחמה. אז הוא הרי רץ לנשיאות על טיקט שהוא ירגיע את המזרח התיכון וזה, וחשבו שהוא הולך להציד פה את העולם כי הוא כיוון נגד איראן, והוא הצליח לעשות דבר ממש מופלא. הוא את כל התמרון נגד איראן הצליח לנהל בדרכי שלום רק על ידי לחץ כלכלי. אחר כך היה תוכנית עם תוכנית השלום של טראמפ, ובעצם מיד הבינו שזה בעיקר מתן אישור לישראל להכיל ריבונות יותר משזה תוכנית שלום. אז הנה עכשיו הוא עושה שלום באופן לא קונטרוברסיאלי. אני חושב שזה הדבר שהוא רצה להשיג. טוב, הוא עושה שלום, אתה יודע. זה דבר גדול לעשות שלום. כן. זה אין, חבל שאין לזה תמונה על מדשאת הבית הלבן. יהיה, שאמרו שכנראה... הם נוסעים, אז בכלל יהיה נהדר. אבל האינטרסים שמתחת לזה, הרי הוא יכול עכשיו לגבות בשביל עצמו ובשביל נתניהו את המחיר של זה שישראל ואמריקה מתייצבות נגד איראן. הרי זה האינטרס. למה על האיחוד האמירויות היה לעשות הג'סטה הזאת? כאלה מפחדים, הם הבינו אחרי כמה זמן שמה שבאמת מסוכן זה הפונדמנטליסטים המוסלמים, במקרה הזה השיעים האיראנים, ולכן הם מוכנים לשלם מטבע... אבל אלקטורלית, אם נהיה שנייה טיפה יותר צינים, לקראת נובמבר הבחירות בארצות הברית. בטוח, זה טוב. זה תורם לו, זה משנה, זה מעניין את הציבור האמריקאי. בשוליים, עכשיו יש גם קורונה, גם משבר כלכלי, גם Black Lives Matter, גם מאומת אלוהים עקרונית על
על פניה של אמריקה, כן, זה נכון מה שאומר ויקטור דייוויס הנסון ידידנו אמר, זה על עתיד הציוויליזציה המערבית הבחירות האלה, לא פחות, ואתה רואה את הצד השני, שהם גם אומרים את אותו דבר, זה על העתיד של החירות כפי שהם מבינים אותה, הדמוקרטיה כפי שהם מבינים אותה. אז בתוך הדבר הזה זה לא ישכנע את ההארדקור של אף מחנה. אבל אם אנחנו מדברים עכשיו על כאילו להזיז בודדים במרכז, זה סוג הקלפים שטראמפ צריך. הוא צריך להרגיע. הוא צריך להרגיע את המהומות. הוא צריך לעשות law and order, law, order and peace. אז להיות גם law and order וגם law נץ מלחמתי, זה הכיוון הנכון. כמה זה ישפיע, אני לא יודע. אוקיי, דיברנו קצת על המדיני ועל ארצות הברית. בוא ננסה קצת להכניס את הכלכלה. איחוד האמירויות, אני חושב שרוב הישראלים לא מכירים, מורכבת משבע מדינות, כל אחת מהן כלכלה בפני עצמה, לדוגמה נסיכויות נפט שמבוססות על נפט, אבל גם מדינה כמו דובאי, שהכלכלה שלה זה אזור סחר חופשי, ותיירות, וחלק מהסחר העולמי. הסכם כזה, מבחינה כלכלית, מה הוא שווה לנו, מה נוכל לעשות? ואנחנו הולכים כאן למשהו שהוא כלכלי משמעותי? תראה, איתמר, אין ספק, קודם כל זה ערב דרמטי. מאז שנות ה-90, מאז השלום עם ירדן, 94, כן. שנת 94, לא חגגנו שלום עם מדינה ערבית, ואני חושב שמה שקורה היום, וכנראה לא בכדי שזה קורה במשמרת של טראמפ ושל נתניהו, שתפיסת עולמם ששלום עושים עם החזק, וצריך לזכור, איחוד האמירויות, זו מדינה מאוד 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 חזקה מבחינה כלכלית, כמו שהזכרת, יש להם גם את הנפט וגם את הגז. מדובר על מדינה עם תמ"ג לנפש, שמקום 11 בעולם. זו מדינה מאוד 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 חזקה, עם הרבה הרבה אינטרסים, גם של ארצות הברית וגם שלנו כמדינת ישראל. על פי כל הערכות, אין ספק שזה יגדיל את הסחר בין המדינות שלנו עם איחוד האמירויות. כל חברות ההייטק הגדולות בעולם יש להם נציגויות ענק בדובאי. נכון, זה יכול נכון. להסתדר לנו מאוד טוב, אותה נכון, שפה. נכון, אין ספק שזה ערב דרמטי, אבל צריך להגיד, ההתנהלות הכלכלית מול האיחוד האמירויות הוא קיים, יש סחר, יש הרבה טכנולוגיות של חברות ישראליות מנטפים בתחום החקלאות, זאת צריך לזכור שזו מדינה שיש לה בעיה בתחום החקלאות, אבל לפני שניגש למיקרו הכלכלה, אני חושב שזה ערב דרמטי, שכל צופה ישראלי שרואה אותנו הערב, זה באמת הישג גדול למדינת ישראל, וגם לטראמפ, שזה משרת אותו גדי, כמו שהזכרת בקמפיין כן. הערב. גדי, אני קצת רוצה, קודם לפני שהתחלנו את השידור, אמרתי לך שאני, שלום זה מבחינתי דבר אלוהי, אז אני בכל, תמיד שמח כשיש שלום בעולם, בטח שהמדינת ישראל עושה, בואו ננסה קצת לשפוך, מה עם פושרים? יש דיווח על זה שזה תמורה, בעצם התשלום שלנו במזומן, על לפחות דחיית הריבונות, זאת אומרת, כולל ריבונות בבקעת הירדן, שהיא מאוד מאוד הייתה חשובה לנו, וגם אני חושב שבתוך, אולי תתייחס לזה קצת, בתוך המערכת הפוליטית הישראלית, זאת אומרת, בא פה מנהיג ימין ומצליח לעשות הסכם פעם שנייה בהיסטוריה, הסכם שלום עם מדינה ערבית, יש איזה ערבוב כאן, שאני לא יודע איך לפענח אותו. גם אני לא יודע איך לפענח אותו. אני מהמר שעל השמאל, שיש לו עכשיו רק סיסמה אחת, כאילו כולם מבועפים כרגע. אמונים, כן. אז גם השלום הוא חלק מהרמאות. הוא גם זה שוחד, וזה מושחת, וזה מושחת, וטראמפ מושחת. כאילו נתניהו עושה שלום כדי להסיט מהמשפט כן, שלו. כן, בדיוק, בדיוק. הוא רוצה לסגור את המשפט שלו עם השלום, כמו שהוא הביא את הקורונה בשביל לסגור את המשפט שלו, עכשיו הוא הביא את השלום. הבן אדם לא בוחל בשום אמצעי, אתה רואה מה זה? זה צד אחד. לגבי הריבונות, אני הייתה לי הרגשה כבר הרבה זמן, אני יכול להיות שזה, יכול להיות שאנחנו קוראים את המפה עכשיו לאחור, ואפשר לראות שאולי בגלל זה דחו את הריבונות. כאילו, אולי, נתניהו בטח ידע שהדבר הזה בא, אבל לי כבר הרבה זמן הייתה תחושה שהוא לא עומד לעשות את זה, שבתנאים האלה של הבלגן וההפגנות והקואליציה העקומה הזאת וגנץ, וזה לא, הוא לא מרגיש שהוא יכול לעשות את זה, ואני חושב שזאת הייתה טעות. כי כשמסתכלים בפרספקטיבה היסטורית, אני מזכיר, כשבראשית ימי המדינה העבירו את הבירה לירושלים, היינו מבודדים בעולם באמת, היה אמברגו נשק טוטלי על ישראל, ושרת התפטר כשבן גוריון אמר שמעבירים את השגרירות, כי הוא אמר, זה יהיה פה לחץ על מדינת ישראל, לא נעמוד בזה. וכוונו עובדה, היה רעש קצת, ואז הוא נרגע. היה אפשר לעשות את זה גם עכשיו. דיברנו, אני ואיתמר קודם. גם בסיפוח עם הגולן, אותו סיפור. נכון. ואפשר היה לעשות את זה דווקא בגלל הקורונה. עכשיו כל העולם עסוק בקורונה. היינו קובעים פה עובדה, יכול להיות שזה עושה חיכוך עם טראמפ, אבל אני מזכיר לך שברגעים קשים, נתניהו ישב מול אובמה. שאלה עוד פעם, ואני אשתמש בכישוריך כמומחה לארצות הברית. שאלה היא לא באמת טראמפ. אתה לא יכול, טראמפ יכול להיות שנשאר לו 3-4 חודשים כנשיא. זאת אומרת, ביום שאחרי ביידן והדמוקרטים שיבוא עם סוג של להשמיד את כל המורשת שלו,
יכול להיות שיש פה איזה משחק שאתה אומר זה טיפה מסוכן. אז, אבל הצד השני של זה יכול להיות שעדיף לנו לקבוע עובדות ככה שיהיה קשה להשיג אותם לאחור, ואז כשהם יבואו הם יהיו בין המתמרמרים והכועסים. אני צופה שזה יהיה ממשל רעשני ולא אפקטיבי. תגיד, איך יוצא שמתנחל ממשפחת מתנחלים ענפה, איך הוא מתלבט על הריבונות, ואתה האיש התל אביבי מהשמאל, תראי, תשמע, הריבונות. תראה, איתמר, אני דווקא הערב לא רוצה להיגרר, כי אני שומע גם בשמאל איך מנסים לגמד. זה הסכם היסטורי, וסליחה שאני דרמטי, זה הסכם היסטורי של מדינת ישראל הערב, וגם אני שומע עכשיו מתקפה מימין, כי יש, כמו שהזכרת, גדי, יש איזה דיבורים שאולי בתמורה לדבר הזה, נתניהו הסכים לדחות הסיפוח. אז אני לא חושב שזה נכון, וכמו שרמזת, גדי, אני חושב שהיום, כשהתמונה מתבררת לכולם, למה נתניהו יצא לשתי דקות לשיחת טלפון, לא, וכל המדינה... להגיד, ראיתי וכל... פרסום שהוא חשוב כדי לשנים את הדברים שלך, שהוא משמעותי מאוד בעיניי, שהנשיא סיסי ברך על ההסכם הזה. זה לא דבר מובן מאליו. זה אומר הרבה. אני רק אחזור, כשנתניהו יצא רגע לשיחת טלפון, כל המדינה ניסתה להבין מה זה הדבר הזה. הנה, אנחנו מקבלים עכשיו את התמונה המלאה, וזה באמת שלום היסטורי, ואני לא, אני קורא לאנשים בימין לא לתקוף את נתניהו כרגע. אם יש לכם ביקורת על הדבר הזה, בוא נחכה, נראה איך תתברר התמונה. אני אישית חושב שזה חלק ממארג אינטרסים הרבה יותר רחב, ויכול להיות שבבית הלבן חשבו שסיפוח לפני הדבר הזה שצריך לומר, לפני שהוא משרת אותנו, הוא ודאי ודאי משרת גם את האינטרסים של האמריקאים. יכול להיות שמבחינת העיתוי היה נכון לשים את זה בצד, אבל אני לא חושב שהסיפוח ירד, וחבל על כל המתקפות. זה ערב היסטורי ואנחנו צריכים לשמוח ולחגוג, וכמו שאמרנו, המשמעויות הכלכליות של דבר כזה, הרי זה בסך הכל אירוע ראשון, וכולנו דיברנו גם לפני השידור על הפוטנציאל שיש בדבר הזה להרחבת ההסכמים עם מדינות נוספות באזור. שהם כולם צריך להזכיר הם מדבר. אנחנו מומחים בלהפוך את המדבר לגן פורח. אז תרשו לי לשפוך קצת מים קרים על זה. קודם כל, עם מדינות במזרח התיכון, כל שלום הוא טנטטיבי. אי אפשר לבנות פה על יציבות של שום דבר. כל הזיות המזרח התיכון החדש קרסו ולא ישובו. אולי שלום זה המילה הלא נכונה. כן, גם תודה, שלום זה כן המילה הנכונה, רק שאנחנו צריכים להפסיק לחשוב על שלום במונחים של אחרית הימים. כי זה הנרי קיסינג'ר פעם אמר, הוא אומר, רק בישראל חושבים על שלום במונחים של גאולה. זה אחרית הימים והכל יסתדר. בכל מקום נורמלי חושבים על שלום בתור הסכם בין מדינות שהוא שילוב של אינטרסים. אז זה הדבר שאנחנו יכולים לקוות לו. לכן בהקשר הזה, מבלי להקטין בחשיבות העניין, החלת הריבונות בבקעה היא קריטית בדיוק בגלל שהמזרח התיכון זה מקום פרוע ולא מסודר. כדי להשיג שלום אתה צריך את הריבונות בבקעה. וגם, קודם כל אתה צריך להיות חזק, אני לגמרי מסכים עם זה. אבל תראה, אני, ההתפקחות שלי, אמרת שהייתי בשמאל וזה נכון, ההתפקחות שהייתה בשלבים, אבל השלב הכי דרמטי היה 2011, האביב הערבי, כי אז הבנתי שעקרונות הסדר לא מחזיקים פה בחולות האלה, כל החולות נודדים. אבל גדי, עובדה שההסכם עם מצרים וירדן, הוא עדיין, אינטרס, הוא מחזיק. אבל הוא גם לא שלום, אי אפשר להגיד שזה שלום. הוא לא שלום במובן ה... אבל מה שאני אומר הוא שמכיוון שהאזור הזה הוא כל כך כאוטי, אני חושב על זה במונחים אפילו כמעט מטאפוריים. הנחשול של המצוקה והייאוש והכאוס של האזור הזה, אנחנו צריכים מחסום גיאוגרפי שלא יאפשר לו לגלוש אל המקום שבו אנחנו יושבים. אני מזכיר לך, איתמר, אני לא יודע אם המתנחלים יודעים את זה, אבל השומרון זה מאוד קרוב לתל אביב. מאוד מאוד, אני נסעתי היום, לקח לי חצי שעה מהשומרון. אני הייתי נוסע מהאוניברסיטה על 443, אתה רואה, ביום בהיר עם רובי צלפים, הייתי יכול לראות את הבית שלי שנמצא פה 250 מטר מכאן. תראה, איתמר, אתה הזמנת אותי לדבר על כן תקציב, לא תקציב, מה נתניהו רוצה, מה נתניהו לא רוצה. והמשבר הפוליטי, אז עכשיו לאור ההתפתחות הזו, לפחות הערב לא יעסקו באולפנים וינסו להבין מה נתניהו רוצה. זה מה שהם מנסים להבין כבר 10 שנים באולפנים, מה נתניהו רוצה, כי תמיד, ולא בכדי אגב, למה תמיד השאלה מה נתניהו רוצה? כי נתניהו תמיד שומר את הקלפים קרוב לחזה, וראינו גם הערב, על פי פרסומים, גם גנץ וגם אשכנזי שמעו על השיחת טלפון הזה אחרי שהיא התקיימה. הם שמרו את זה כמוני וכמוכם, כמו שזה דווח לאמצעי התקשורת, הם לא היו בסוד העניינים, אז נתניהו כמו נתניהו... שזה מספר לנו גם סיפור פוליטי.
זה השם שלו. יש פה בהחלט סיפור פוליטי, אשכנזי להזכירך, שר החוץ. גן שר הביטחון, ממלא מקום. אבל נתניהו כמו נתניהו שומר את הקלפים קרוב לחזה, ואותי מפתיע, ואתם מנוסים בזה, איך הדבר הזה לא יצא החוצה ונשמר באמת בחדרי חדרים עד ההודעה הדרמטית הערב. הבנתי. אוקיי, חברים, תודה רבה לכם, לשניכם. אני מאחל שכל פעם נבוא להתווכח פה על שלום. לעדיף לי להתווכח על מלחמה. תזמין אותנו. גדי טאוב, דוקטור בית ספר פדרמן למדיניות ציבורית, אוניברסיטה העברית, ואלדד אברהם, כלכלן ודירקטור. תודה רבה, ואנחנו נחזור אלייך, ליטל באולפן, נמתין פה, ועוד דיבורים ועדכונים. כן, תודה רבה לך, איתמר, שם מכיכר הבימה, כמו שאמרת, עדיף לדבר על שלום מלדבר על מלחמה. אולי כמה עדכונים שלך, בועז, איך מגיבים בכחול לבן לדברים האלה? קודם כל, את ההסכם עצמו לא תוקפים, כי זה הסכם טוב מבחינתם, גם בתפיסתם, זה הסכם טוב לכל ישראלי, לכל יהודי, זה ברור. הם באים ותוקפים את ההתנהלות של נתניהו, גם בימים האלה שהוא מתעסק בכל מיני דברים, ולא דווקא בנושא של החירום, הקורונה, הכלכלה. למרות שמבחינתם באיזשהו מקום טוב שדחקו את תוכנית החלת הריבונות, כי הם בלאו הכי לא התכוונו להסכים עליהם. כחול לבן, מה שמפריע להם בעיקר, שני דברים היום מפריעים להם בעיקר. אחד, שנתניהו מקבל נקודות מסוימות, אנחנו עוד לא יודעים איך זה ישפיע בהמשך, מבחינת הימין, אבל הישג שלו ולא שלנו, כי תפיסתנו זה הישגים, כלכלה זה דבר חשוב, וזה, ואנחנו לא בתוך העניין הזה. אני אקח אותך רגע להודעה שממש לפני זמן קצר, ממש כמה שניות, מוציאים מהליכוד. כשכותבים לנו, אחר הצהריים התקיימה פגישה ברוח טובה בין נציגי הליכוד וכחול לבן, במטרה להגיע להבנות, חלה התקדמות וסוכם להיפגש שוב בימים הקרובים. הם מדברים על משהו אחר. יושבים שם בפגישה אנשים של כחול לבן עם אנשי הליכוד, הם מעדכנים אחר כך את גנץ, מה קורה, איך מתפתח, ובזמן הזה נתניהו עסוק בהסכם שכל העולם מדבר עליו עכשיו, ולהם אין שמת של מושג. הדבר הזה פוגע בכוח, בכוח שעוד יש, אפשר לומר. בכוח, וגם ביחסי האמון, או מה שנשאר ביחסי האמון בין כחול לבן. אבל נתניהו גם מבין, כשיש פיתוח למשל בנושא של הקורונה מהמכון הביולוגי, אז הוא יודע שאם טיפה זולג החוצה, גנץ ישר קופץ ומצייץ, זה אני. הם היו פה בחוץ, אין להם מושג, הם לא היו באף פגישות, הסכם כזה מדברים עליו חודשים. עכשיו יש פה עוד דבר. עוד דבר שהוא חשוב לומר אותו. את ראש הממשלה בנימין נתניהו תוקפים על ימין ועל שמאל שהוא לא יכול לנהל שום דבר כי הוא עסוק בחקירות שלו. וזה אותו ראש ממשלה שביום יום עסוק באיך לחסל את הנושא הזה של האיראנים שלא יפגעו בישראל. פועל מול חיזבאללה ועוסק בקשר עם עוד מקום שמשפיע על כל העולם. הקשר הזה משפיע על כל העולם. ברגע אחד, אגב, משפיע גם עליו וגם על נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, צריך לזכור. כן. נשיא ארצות דונלד טראמפ רוצה להראות לעולם שהוא חזק, הוא רוקח ההסכמים עם מדינות ערב. הוא אמר, אגב, אני יכול לעשות מה שאף אחד אחר לא יכול לעשות. אחת מהבטחות הבחירות שלו הייתה, אני אביא הסכם, אני סוגר הסכמים, ואנחנו עם לקראת הבחירות בנובמבר בארצות הברית, והם מדברים על מפת האינטרסים, הדבר הזה מועיל מאוד לדונלד טראמפ, לא בטוח שלנתניהו. אני מסכים איתך בערכה הזאת שזה מועיל אפילו יותר לדונלד טראמפ, צריך לומר, אם אפשר להגיד את המילה מועיל, אבל לדונלד טראמפ בוודאי. ממשל אובמה היה מתכופף בפני העולם הערבי. דונלד טראמפ מראה, אני מנהל את העולם הערבי. זה הבדל עצום, כלכלית, תפיסתית, אפילו עם רמיזות לסין. אתם לא רוצים לעשות איתי עסקים, אני יודע לעשות עסקים במדינות ערב. יש המון כסף במדינות ערב, יש נפט במדינות ערב, יש המון המון דברים שאני יודע לעשות אותם. טראמפ מסתכל על הבוחר האמריקאי, נתניהו מסתכל על הבוחר הישראלי, ושלא יחשבו לרגע שההסכם הזה דוחה בחירות. כן. שום כן. קשר. נקווה מאוד שלא ידחה את תוכנית חלת הריבונות, אבל בוא באמת נשמע דברים שאומר לפני זמן קצר ראש מועצת שומרון, יוסי דגן. הבטחות חייבים לקיים, וארץ ישראל אי אפשר למסחר איתה. ראש הממשלה, הבטחת למיליון נקודה שלוש תושבים שאתה מחיל ריבונות ביולי השנה. אנחנו תכף נמצאים בספטמבר ומחכים למימוש ההחלטה הזאת. אי אפשר, ככל, והדבר הזה חשוב, לבוא ולהגיד, הבטחתי אבל אני לא מקיים, או מקיים בשלב מאוחר יותר. האירוע אירוע חשוב, אבל הנורמליזציה חייבת להתחיל מהבית, עם התושבים ועם ארץ ישראל. נורמליזציה לא יכולה לבוא מבחוץ פנימה, אלא מבפנים החוצה. אנחנו מצפים ממך, ואני דורש ממך לקיים את הבטחת הבחירות הזאת, ולא לוותר על החלת הריבונות הכל כך חשובה הזאת.
זה הדרך לעבוד כאן בארץ ישראל כמו שצריך. זה הדרך שלנו לומר, אנחנו מנצחים ולא סוחרים. בנימין נתניהו מוכר את הריבונות בתמורה לפיסת נייר, מדינה שמעולם לא יימד ישראל ורחוקה מישראל, זו הונאה, זו לא תוכנית המאה, זו הונאת המאה. ואם נתניהו מנסה למכור לציבור אוויר, הוא יקבל מהציבור בחזרה אוויר. הוא נבחר 3 פעמים בשנה האחרונה על בסיס מצע של ריבונות. זה הדבר היחיד שעמד לו בטיעון מול הטיעון של השמאל, שהוא לא ראוי להיות ראש ממשלה במצב שלו. ונתניהו, אם הוא מוכר את הריבונות בתמורה לאוויר, בתמורה לבולשיט, נתניהו קורט את הענף הפוליטי שלו ושל המשך שלטונו. אני קורא לראש הממשלה ואני מתחנן לראש הממשלה להבהיר בקולו שזה לא נכון, שזה ספין והוא לא מוותר על הריבונות, כי הציבור במדינת ישראל בחר בו על זה, ויש גבול לציניות, יש גבול להונאות, ועם כל הכבוד לתככים של ג'ארד קושנר בוושינגטון, ראש הממשלה של נתניהו הוא נתניהו. ואני קורא לנתניהו להבהיר בקולו שזה קשקוש, אין דבר שמאיים על המשך שלטונו של ראש הממשלה מאשר להפוך את הריבונות להונאת המאה. כן, ואנחנו רוצים לצרף אלינו עכשיו על קו הטלפון את ראש מועצת בית אל, שי אלון, שלום, ערב טוב. ערב טוב ליטל, ערב טוב לכל הצופים בבית. כן, אז אנחנו כאמור... תודה רבה לערוץ הנפלא שלכם, כמובן. תודה רבה גם לך. אנחנו כאמור שומעים את אותן הסתייגויות של האמריקנים שאומרים תוכנית החלת הריבונות או הסיפוח יידחה, אבל הוא לא יורד מסדר היום. והם גם אומרים, אם דונלד טראמפ יישאר נשיא ארצות הברית, הדבר הזה יצא לפועל. אתם קונים את ההבטחות הללו? אני לא יודע איך משאירים אותנו באולט כל כך הרבה שנים. אני חברתי למועדון הזה שנקרא התיישבות, המועדון המופלא הזה שחיים בו 500,000 תושבים, ובשנים האחרונות שאני מכהן בהם כראש מועצה, אני מרגיש שאני באולד. מכירה את הסיטואציה הזאת שאתה מרים טלפון לתקן את המכשיר טלפון שלך, שיש לך איזה בעיה, ואומר לך הנציגת שירות תמתין. זה בדיוק הסיטואציה שאני מרגיש שמשאירים אותנו כל כך. כל פעם משהו אחר דוחה בפני הפעם ההכרחית הזאת של נורמליזציה במקום הזה. ואתה יודע, תיתן דוגמה מהיום. היום התקשר אליי אחד מהתושבים ואומר לי, תקשיב, בשבת האחרונה נרסו לי המכשירים, מכשירי החשמל וכו'. גם לי זה קרה, קרה לי מספר אינסוף פעמים, וזה קורה מסיבה מאוד פשוטה, כי כל תשתיות החשמל רעועות, תשתיות הכבישים רעועות. אבל אני חייבת לשאול אותך, ראש המועצה... וכל הדברים האלה קורים מכך... אני חייבת לשאול אותך, אבל ראש המועצה, עד כמה באמת תוכנית החלת הריבונות היא ריאלית עכשיו, בתקופה כזו של חיכוכים בתוך הממשלה, של התנגדות מאוד מאוד חזקה מצד כחול לבן להחלת הריבונות, כשאנחנו באווירה של כמעט בחירות, עד כמה מראש התוכנית הזאת הייתה ריאלית בתקופה הנוכחית? זה מסוג השאלות שאני אשאל כל פעם, בכל מסע בחירות, וכל פעם יש את הקשיים שלהם. למה אנחנו מקופחים בכל אירוע כזה או אחר? איך יכול להיות ש-53 שנים אנחנו באולד ומחכים למשהו שהוא טריוויאלי? טאבה, אתה קונה דירה שתהיה רשומה בטאבה, שיהיה לך מערכות תשתית תואמות, וכל הדברים האלה לא קורים כי כל הזמן דחו את המפעל ההתיישבות האדיר הזה. לא קיבלו החלטה. הסיפוח, החוק הישראלי, זה החלטה רק של ממשלת ישראל. עם זה, שנה וחצי רצנו לבחירות. אני אומר לך, אני עברתי, פקדתי בתים, עברתי בית בית, בשביל להביא את האנשים לקלפי, בשביל ששלטון הימין ינצח. זה מה שעשינו שנה וחצי. המצע של הבחירות היה על כך שחתום עליו גם בני גנץ, שהוא היה ביקר גם ביישוב בית אל לפני כחודש, הם היו חתומים גם על, על החוק הישראלי הזה. כולם היה ברור שזה הטיקט שהולכים אליו. וכולם מרגישים אכזבה גדולה מאוד. אני מרגיש תסכול אדיר. אני אפילו לא יודע איך לתרגם את זה במילים, כי זה הפתיע אותי. אני הייתי במקום שמחר בבוקר זה קורה, ופתאום אני מרגיש שיש משהו אחר שדוחה את האירוע הכל כך הכרחי. לא לנצל את העיתוי הזה שטראמפ בשלטון. לא לנצל את העיתוי הזה. אני לא מדבר על תקופת אובמה, לא הבאתי את זה לסדר היום, לא הבאנו את זה לסדר היום. אבל כשטראמפ נמצא בשלטון כל כך הרבה שנים,
ולא מביאים את זה, ולא מכינים את החוק הישראלי, גם באופן חד צדדי, ובכל זאת אני חייבת לשאול אותך, ראש המועצה, שי אלון, האם אתה כן יכול למצוא איזשהו מקום לברך על ההישג ההיסטורי הזה, על הנורמליזציה עם מדינה ערבית שמתקרבת לישראל, שזונחת את הסוגיה הפלסטינית? כלומר, ברגע שיש יותר ויותר מדינות ערביות שמתקרבות לישראל, שמבינות שיש אינטרסים גדולים יותר מהבעיה הפלסטינית, הדבר ייטב איתנו בהמשך הדרך, בשנים לבוא. תמיד אפשר להסתכל על חצי כוס המלאה, וחשוב להסתכל, חשוב לביטחונה של מדינת ישראל, וסגסוגה של מדינת ישראל, זה עוד לפני מפעל ההתיישבות. אבל אני לא מבין איך אחד סותר את השני. זה לא יכול להיות שאנחנו קלף מיקוח כל פעם בשביל מטרה אחרת. זה לא הגיוני שיש חצי מיליון אנשים מקופחים, זה פשוט, זה לא חייבים לתת לעשות לדבר הזה סוף. כן. אנשים רצים אחרי בנימין נתניהו, שזה מה שהוא אומר מעל כל בימה, שזה מה שהוא הולך לעשות דקה אחרי הבחירות, ואמרו, דיברו אותי על הראשון ביולי, ועוד הפעם דורכים את הדבר הזה. אנחנו מבקשים, אנחנו דורשים בראש הממשלה שיבצע את הדבר ההכרחי והלגיטימי הזה של הנורמליזציה. כן. במקום הזה, המקום המופלא האדיר הזה. כן, הדברים ברורים. ושוב פעם, תודה רבה לכם על הערוץ הנפלא הזה. תודה רבה גם לך, שי אלון, ראש מועצת בית אל. תודה. תודה ליטל. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כן, חזרנו, אנחנו כאמור כאן במהדורה המיוחדת המוקדמת, ואנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך, איתמר פליישמן, מכיכר הבימה. אתם שם עם עוד פרשנויות מדיניות, פוליטיות, כלכליות, על ההישג ההיסטורי הזה, על ההכרזה הדרמטית הזו היום. נכון, אז נמצאים איתי כאן עכשיו שניים, אחד זה יהודה זעפרני, שהוא מומחה לתעופה. רצינו לדבר איתך על דברים אחרים, אנחנו עוד שנייה נבוא איתך ונדבר איתך מה זה אומר לנו, כי יש לזה אולי משמעות אפילו עמוקה, גם כלכלית, גם תיירותית. אבל לפני זה אני רוצה להגיד שלום ליפעת אריאלי, כתבת ההתיישבות של ערוץ 20, מה שלומך? מה נשמע איתנו? בסדר, יש תגובות, בוא נגיד, פושרות למהלכים האחרונים. אני לא יודעת עד כמה הם פושרות. שמעתי את יוסי דגן מדבר בחריפות מאוד גדולה. כן, יוסי דגן. תני לנו מה אומרים בהתנחלויות עליו. בדיוק, אז הוא ככה, גם יוסי דגן, גם יושב ראש מועצת יש"ע, תוקפים, מן הסתם לא צריך להיות גאון, שבאמת מי שהתנגד לתוכנית של טראמפ כפי שהוצגה, יכעס מאוד על מכירת השטח, מכירת המדינה. אם נזכור את מכתב הרבנים שהיה לפני כשבועיים. אבל זה הטקסטים שמוכרים את המדינה? הוא מדבר על הונאת המאה, במקום תוכנית המאה, אומר יוסי דגן, הונאת המאה. היחיד שראיתי שהגיב וברח על הסיפור הזה, שאנחנו עדיין, אתה יודע, עוד לא שמענו את דבריו של נתניהו, אבל זה היה עודד רביבי, ראש מועצת אפרת, שאמר שהמחיר הוא מחיר ראוי. קשה לי להבין איך אפשר לומר דבר כזה, כאשר מדובר מתוך יהודה ושומרון בשני מיליון מצביעים מגוש הימין, סך הכל רבתי, אנחנו מדברים על אנשים שהצביעו רק השנה, שלוש פעמים לנתניהו, כן. בשביל להכיל את החוק הישראלי, ובעצם פוף, זה מתפוגג תמורת איזשהו הסכם שלום עם אמירויות שאין לנו מלחמה איתם. ודבר מעניין נוסף זה שבעצם הם האויב מספר אחד של הרשות הפלסטינית מן הסתם, ומערכות את מוחמד דחלן, ככה שאולי זה סוג של הקיצה דווקא לערבים ביהודה ושומרון. אני לא יודעת מה להגיד לך, האמת, זה הזוי בעיניי. את חושש לי שכולם נבוכים קצת. מאוד נבוכים. כי יש פה סיטואציה מורכבת. מאוד נבוכים, ואפילו אפשר לשמוע בדבריו של יוסי דגן טיפונת של איום כלפי נתניהו, ואומרים לו, אתה לא תוכל לזכות בבחירות עוד פעם, בפעם הבאה שאתה תצטרך אותנו, לא נהיה שם. לא משנה באיזה צד אתה, אני הייתי ממליץ לכולם לא להגיד נתניהו להגיד את הדבר הזה, אתה יכול לאהוב אותו, לשנוא אותו במה שאתה רוצה, אבל בתי הקברות הפוליטיים מלאים באנשים שאמרו, זה סוף עידן נתניהו, נתניהו לא יזכה. אני רוצה ברשותך לעבור ליהודה, כי אני יודע לא צריך להתרגש, אנחנו מדינה דמוקרטית ויש חופש ביטוי. אני רוצה שתכניס אותי שנייה לתוך הפן של התעופה לאזור הזה, יש גם אלמנט של מעבר מעל מדינות, וגם אלמנט תיירות אל תוך המדינות הזאת, דובאי למשל, מדינה סופר מתוירת שמאוד מבוססת על זה. ערב נפלא, זה באמת ערב, איך אמרת, כולם נבוכים, סימן שהולך להיות הסכם מצוין.
זה, ככה אתה רואה את זה. ככה אני רואה את זה. גם שמאל, גם ימין, הורוביץ ברח, מרץ, אז זה הולך להיות מעולה. אבל אנחנו באמת צריכים להסתכל על, על ההישג הזה מבחינת תיירותית. כלכלית דיברו, ידברו. תיירותית אולי דיברו פחות, אבל תראו, תיירות זה גשר לשלום, וגם לשדרו כלכלי. אנחנו מדברים על מדינה שהיא בעצם שבע נסיכויות שאוחדו ביחד, כמעט 50 שנה שקיבלו את העצמאות שלה, ומבחינת תיירותית היא אחת המדינות, מבחינת חברת התעופה, היא תמיד בין שלושת חברות התעופה הטובות בעולם. כמובן כלכלית. ונותנת לא צריך... לדוגמה חסויות לקבוצות כדורגל גדולות. חסויות למנצ'סטר יונייטד, כן. או בארסנל, ובספרד. חבל על הזמן. אבל יש שם אטרקציות תיירותיות מדהימות. יש שם כמובן את, את בורש חליפה, שכולם מכירים את הבניין של 160 קומות. Mm-hmm. יש שם אטרקציות מדהימות, שכדאי שכל אחד היום יעשה כבר גוגל, וייכנס לעשר האטרקציות. יש את כמובן, את המבנה של האי, ויש מדבר, אבל יש גם סקי. סקי? יש גם סקי. מלאכותי. כן. הם סגרו את המתחם הסקי הכי גדול בעולם. פשוט מדהים. תראה, זה יום מאוד מאוד מיוחד. אבל מבחינת העולם, באים לשם הרבה אנשים? כן, כן, מגיעים לשם מאירופה בעיקר, וגם מאסיה. כלומר, אנחנו רואים פה איזושהי מדינה שהתפתחה עם השנים, גם תיירותית, התייר המערבי, אוקיי, יכול שם בהחלט למצוא שם גם קניות זולות יחסית, גם מלונות פאר שיכולים במחירים מ-100 דולר, אבל גם עד 100,000 דולר. כך שמבחינה הזאת האטרקציות מהוות נדבך חשוב. וזה קרוב, זה כמו אירופה. וזה קרוב, כלומר אנחנו מדברים פה על, אנחנו מדברים על איחוד האמירויות, כשאני רואה כבר בדרך את השלום עם סעודיה, ואז אני רואה פה כבר סטופ אובר, תל אביב, סעודיה, איחוד האמירויות. אפשר, אתה יודע, רכבת מאילת לקהיר, לריאד. על זה דיבר השר כץ, על רכבת לשם. אבל כן, כלומר, ברגע שאנחנו שם, גם מבחינה כלכלית, תיירותית, בוודאי מדינית, אין מה לדבר, אנחנו בעולם אחר לגמרי. זה יום שהוא מאוד מאוד מיוחד, כי אתה יודע, באנו לדבר על, על פתיחת השמיים החל מיום ראשון, עם יוון, בולגריה וקרואטיה, והנה אנחנו מדברים בכלל על, על טיסה לדובאי. כן, אז... ואני מקווה שלא תהיה חובת בידוד. אוקיי, יהודה זעפרני, אני ממש תודה, תודה, אני מצטער שקצת התבלבלנו, אבל שזה יהיה הבעיות שלנו. אמן ואמן, ערב מצטער. תודה רבה, יהודה, תודה, יפעת, אנחנו חוזרים אלייך, ליטל. תודה רבה לך, איתמר, תודה, אתם שם בכיכר הבימה. בכל יום איכשהו יש שם הפגנות ברקע. אנחנו רוצים לעבור עכשיו על קו הטלפון עליך, פרשננו לענייני ערבים, ברוך ידיד, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. כן, אז בעולם הערבי יש את אלו שמברכים, למשל סיסי שהיה ראשון המברכים על ההסכם הזה, ויש את אלו שקצת פחות מרוצים, כמו אנשי חמאס, כמו אנשי הרשות הפלסטינית. מה התגובות נכון לשעה זו בעולם הערבי? נכון, עדיין לא יצאה תגובה פלסטינית רשמית, אבל כבר כעת מתפרסם שאבו מאזן קורא לכנס חירום ערבי כדי לדון בהתפתחויות. והתגובות שמאפיינות את הפלסטינים הם הלם מוחלט. כל החששות הכבדים מתגשמים ממש בשעות אלה. מקורב לאבו מאזן אומר, הוא כן הוא בהלם, לא ידענו על כך, לא היו אפילו סימנים מעידים. הדבר הזה לכשעצמו מטריד אותנו. אחרים מביאים חשש שמדובר בפתח לשלום כללי, זה מושג שהפלסטינים דוחים אותו, ולהסכם כולל, יש כבר שמתארים את סעודיה בתור המדינה הבאה. גורמים נוספים ברשות הפלסטינית אומרים, הדבר דוחק אותנו, הפלסטינים, החוצה, וגורם נוסף אומר, אבו מאזן יבוא בטענות רק לעצמו. הוא בחר להדיר את רגליו מכל המגעים, ואנחנו משלמים את המחיר. גורם נוסף אומר לנו, זה פעולה שהיא מחוץ להסכמה ולנורמות ביחסים הבין-ערביים. אם נלך לארגוני הטרור האחרים, מקורב לחמאס אומר, זה לא סוף לסיפוח, צריך להיות ערים לכך. גורם בשירות החוץ הפלסטיני אומר, זו מכה אנושה לבעיה, היא משנה את מקומנו. הג'יהאד האסלאמי קורא לזה הסכם כניעה, והחזית העממית הסכם בושה. החמאס אומרת, מתנת חינם. גם חנן אשראוי אומרת, פרס לישראלים, אנחנו אומרים לאמירויות, לא רוצים מכן טובות. כדאי לשים לב לדבר נוסף שמתרחש בעניין הזה. מעמדו של דחלן בתוך הפתח, דחלן מקורב מאוד לאמירויות, כבר יש גורמים בפתח שאומרים שהדבר ישדרג מאוד כרגע את מעמדו האזורי. אם כך, ברשות הפלסטינית צדמה, כלומר הלם, ואם אנחנו זוכרים את המונח יצהר תמורת בושהר,
שהיה נפות כאן, כעת כבר אומרים ברמאללה, רמאללה תמורת בושהר. כן, ברוך ידיד, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. להתראות, שלום. ואולי ב-30 השניות שנותרו לנו לפני פתיחת המהדורה, אתה רצית ארז גם להוסיף לנו איזשהו פרט כן, מידע מעניין על מוחמד דחלן. כן, דיברנו על מוחמד דחלן פה עכשיו, וברוך ידיד דיבר עליו. מוחמד דחלן הוא היועץ לענייני טרור של נסיך דובאי, והוא נהנה ממימון, והוא המתחרה בעצם של אבו מאזן. אנחנו יודעים שאבו מאזן מעביר כספי תמיכות שאנחנו נותנים לו ללבנון וסוריה, למלגות לסטודנטים, כדי להילחם מול דחלן על אהדת הרחוב הערבי שמחוץ לישראל. מוחמד דחלן אכן פה משדרג את מעמדו, ומשדרג את מעמדו גם במסגרת התחרות על היורש של אבו מאזן מבחוץ. זה צעד מאוד מאוד משמעותי שלו, אי אפשר לנתק את מה שקורה ברשות מהעניין הזה. כן, תודה רבה לך ארז, ואנחנו ממשיכים עכשיו עם החלק המרכזי של המהדורה. שוב שלום לכם וערב טוב, אנחנו עם החלק המרכזי של מהדורת חדשות 20, עם ההצהרה הדרמטית של ראש הממשלה נתניהו בעוד זמן קצר, הסכם נורמליזציה, הסכם שלום עם איחוד האמירויות. היה זה נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ שהכריז הערב לראשונה על השגת הסכם שלום היסטורי בין ישראל לאיחוד האמירויות הערביות. ראש הממשלה נתניהו שוחח על כך עם טראמפ בשיחת טלפון, יצא באמצע ישיבת קבינט הקורונה, נטש אותה במפתיע, ובעוד זמן קצר, כאמור, יציר על המהלך במסיבת עיתונאים מיוחדת, ונמצא איתנו עכשיו על קו הטלפון הלל ביטון רוזן. הלל, אתה נמצא שם במסיבת העיתונאים. כן, אנחנו נמצאים כאן בעוד ממש מספר דקות. ראש הממשלה צפוי להגיע ולמסור את ההצהרה שלו, הוא מכנה אותה כהצהרה חגיגית. יחד עם זאת אנחנו מדווחים שגם במועצת יש"ע וגם בכירים בימין, ביניהם במפלגת ימינה, יושב ראש המפלגה נפתלי בנט, מצרים על כך שהדבר מלווה בדחיית חלת הריבונות. מכנים את זה אף במפלגת ימינה, נתניהו נכשל בגל השני בקורונה, נתניהו נכשל בחלת הריבונות. אנחנו ממש בעוד מספר דקות צפויים לקבל את פניו של ראש הממשלה ולשמוע ממנו את הדברים הללו, וכמובן שאנחנו גם נשאל אותו בנוגע לנושאים הללו. כן, תודה רבה לך, הלל. אנחנו רוצים עכשיו לשמוע את הדברים שאמר לפני זמן קצר נשיא ארצות הברית בעניין ההכרזה הדרמטית הזו. הנה. Moments ago, I hosted a very special call with two friends, Prime Minister Benjamin Netanyahu of Israel and Crown Prince Mohammed bin Zayed of the United Arab Emirates, where they agreed to finalize a historical peace agreement. Everybody said this would be impossible. And as you know, Mohammed is one of the great leaders of the Middle East. After 49 years, Israel and the United Arab Emirates will fully normalize their diplomatic relations. They will exchange embassies and ambassadors and begin cooperation across the board and on a broad range of areas, including tourism, education, healthcare, trade, and security. כן, כך הנשיא דונלד טראמפ הערב, אנחנו איתך שוב, ארז, אנחנו רוצים לשמוע קצת פרשנות שלך, קצת, על איחוד האמירויות, למעשה 7 מדינות שנמצאות שם באיחוד, כלכלה שהייתה נכשלת למעשה עד שנות ה-60, התעשרה בעשורים האחרונים. לישראל יש לא מעט אינטרסים במדינה הזו, אנשי עסקים שנוסעים לשם, שמקיימים שם עסקים מתחת לפני השטח, כלומר הדבר הזה נרקם כבר במשך שנים ארוכות, נכון. לקראת, לכדי איזשהו הסכם שלום, ועכשיו הרגע הזה הגיע, וזו בשורה כלכלית מדהימה לישראל. נכון, צריך להגיד, קודם כל, עד שנות ה-60 הם היו מדינה נכשלת לגמרי, הסתמכו בעיקר על דייג עד כדי כך. היום התוצר שלהם לנפש הוא פי 2 מהתוצר לנפש במדינת ישראל. אנחנו מדברים על 70,000 דולר תוצר לנפש, זה מספרים מאוד מאוד גדולים. 90% מכוח העבודה במדינה הזאת זה כוח עבודה זר, זאת אומרת שהם כל כך עשירים שהם פשוט מייבאים את העובדים מבחוץ. עיקר הכלכלה היום זה נפט וגז, זה גם מה שעשה אגב את המהפך בכלכלת איחוד האמירויות. ברגע שמצאו
נפט וגז, הם הפכו למעצמה, הצטרפו לאופק, היום הם משפיעים בצורה משמעותית גם על, על מחיר הנפט ועל הכמויות כן. שאופק מוציאה החוצה. זה גם, הסכם, זה גם אפשר להגיד שזה הסכם תקדימי ראשון מסוגו מאז שישראל חתמה על הסכם שלום עם ירדן ב-1994. לגמרי, לגמרי. דרך אגב, אני מקבל פה הודעות מאנשים שמעורבים והיו באיחוד האמירויות לא מעט פעמים, שאומרים, ההסכם הזה היה בלתי נמנע, זה היה רק עניין של זמן, בטח בעקבות האביב הערבי, אגב, היה פה, התחילו תאומים ביטחוניים גם בין איחוד האמירויות למדינת ישראל, תאומים ביטחוניים לא רק את כל הדברים שאנחנו מכירים, הרבה ביקורים של אנשי עסקים שם בכלל, בעשור האחרון יש יחסים מתחת לרדאר, וצריך להגיד משהו, אנחנו דיברנו על זה מקודם שכחול לבן לא ידעו על הדבר הזה, צריך להגיד שלמרות שזה מתקיים 10 שנים, וזה מתקיים מתחת לרדאר, עשו את זה בשקט. אני חושב שזה מוצדק. אנחנו רואים, את יודעת, בממשלה שבה עושים ישיבות ממשלה בזום, ואנשים, נשים מעבירות לפייסבוק את ה... זה לא עובד ככה, אי אפשר לשמור ככה על חשאיות. כן. ואני חושב שבסך כל בממשלה עם היחסים הראויים מאוד שקיימים, שמירת העניין בחשאיות הייתה מאוד מאוד חשובה. גם, אבל גם צריך להבין שלצד כל הביקורת שאנחנו שומעים עכשיו מימין על המסמוס של תוכנית חלת הריבונות, יש כאן ברית אינטרסים מאוד מאוד גדולה מול איראן, ברית אינטרסים כלכלית מאוד גדולה, ואפשר להבין שהאינטרסים האלה כרגע יותר חשובים מתוכנית חלת הריבונות, שאולי לא בהכרח הייתה יוצאת לפועל עם החיכוכים הללו בתוך כחול לבן, בתוך הקואליציה בין כחול לבן לליכוד. כן. ואני רוצה לעבור עכשיו אלייך, יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות. את מביאה לנו כאמור את הביקורת המאוד גדולה שמגיעה הערב מראשי ההתיישבות, בין השאר יוסי דגן, ראש מועצת שומרון, שאומר, הונו אותנו, מדובר בהונאה אחת גדולה, יפעת. נכון, ליטל, יוסי דגן קורא לסיפור הזה הערב הונאת המאה, לא תוכנית המאה. הוא מדבר על זה שמכרו את ההתיישבות, על כך שלא ניתן למכור חלקים מארץ ישראל. גם דוד אלחייני, יושב ראש מועצת ישע, כועס מאוד, מתבטא אפילו בזעם. תגובות מאוד קשות היום בראשי ההתיישבות. הם גם חד משמעית אומרים, אנחנו נמצאים בתקופה שבאמת עלולה להוביל לבחירות, אנחנו לא בטוחים שהפעם אנחנו נתמוך בך, אין יותר אמון, אנחנו מבחינתנו לא נסתפק יותר באמרה הזו שאתה תחיל את החוק הישראלי על יהודה ושומרון ועל בקעת הירדן. האמנו 3 פעמים השנה, בפעם הרביעית אנחנו לא נצא פריירים. בסופו של יום מדובר פה בתחושות קשות מאוד היום בהתיישבות, כאילו נפנפו בעצם את תהליך ההכלה והחליפו אותו בסוג של נורמליזציה עם איחוד האמירויות שמעולם לא איימו על מדינת ישראל. כן, תודה רבה לך, יפעת. בוא באמת נשמע את הדברים שאומרים הערב ראשי הרשויות, ראשי המועצות ביהודה ושומרון. הנה. הבטחות חייבים לקיים, וארץ ישראל אי אפשר למסחר איתה. ראש הממשלה, הבטחת ל1.3 מיליון תושבים שאתה מחיל ריבונות ביולי השנה. אנחנו תכף נמצאים בספטמבר ומחכים למימוש ההחלטה הזאת. אי אפשר, ככל והדבר הזה חשוב, לבוא ולהגיד, הבטחתי אבל אני לא מקיים, או מקיים בשלב מאוחר יותר. האירוע אירוע חשוב, אבל הנורמליזציה חייבת להתחיל מהבית, עם התושבים ועם ארץ ישראל. נורמליזציה לא יכולה לבוא מבחוץ פנימה, אלא מבפנים החוצה. אנחנו מצפים ממך, ואני דורש ממך לקיים את הבטחת הבחירות הזאת, ולא לוותר על החלת הריבונות הכל כך חשובה הזאת. זה הדרך לעבוד כאן בארץ ישראל כמו שצריך. זה הדרך שלנו לומר, אנחנו מנצחים ולא סוחרים. בנימין נתניהו מוכר את הריבונות בתמורה לפיסת נייר, מדינה שמעולם לא יימה עד ישראל ורחוקה ממישראל, זו הונאה, זו לא תוכנית המאה, זו הונאת המאה. ואם נתניהו מנסה למכור לציבור אוויר, הוא יקבל מהציבור בחזרה אוויר. הוא נבחר 3 פעמים בשנה האחרונה על בסיס מצע של ריבונות. זה הדבר היחיד שעמד לו בטיעון מול הטיעון של השמאל, שהוא לא ראוי להיות ראש ממשלה במצב שלו. ונתניהו, אם הוא מוכר את הריבונות בתמורה לאוויר, בתמורה לבולשיט, נתניהו קורט
את הענף הפוליטי שלו ושל המשך שלטונו. אני קורא לראש הממשלה ואני מתחנן לראש הממשלה להבהיר בקולו שזה לא נכון, שזה ספין והוא לא מוותר על הריבונות, כי הציבור במדינת ישראל בחר בו על זה, ויש גבול לציניות, יש גבול להונאות, ועם כל הכבוד לתככים של ג'ארד קושנר בוושינגטון, ראש הממשלה של נתניהו הוא נתניהו. ואני קורא לנתניהו להבהיר בקולו שזה קשקוש. אין דבר שמאיים על המשך שלטונו של ראש הממשלה מאשר להפוך את הריבונות להונאת המאה. כן, וממש עכשיו מפרסמת רשת אל-ג'זירה כי מתוכננת פגישה בין ראש הממשלה נתניהו למנהיג איחוד האמירויות כבר בשבוע הבא. אנחנו כאמור יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה אני עם מסיבת העיתונאים וההכרזה המיוחדת של ראש הממשלה בנימין נתניהו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. הכתר של איחוד האמירויות הערביות של אבו דאבי, שייח מוחמד בן זייד. בשיחה הזאת החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. איחוד האמירויות היא אחת המדינות החזקות והמתקדמות בעולם. ההסכם הזה כולל יחסים דיפלומטיים מלאים, הקמת שגרירויות, חילופי שגרירים, השקעות נרחבות שיועילו מאוד לכלכלת ישראל, בייחוד בעת הזאת, הקורונה, אבל בכלל, קשרי מסחר, תיירות, תעופה, כולל טיסות ישירות בין תל אביב לאבו דאבי. מדינת איחוד האמירויות תשקיע בישראל השקעה מאוד משמעותית בפיתוח החיסון לנגיף הקורונה. כמו כן, אנחנו נשתף פעולה באנרגיה, במים, בהגנת הסביבה, בתחומים רבים נוספים. זה דבר מאוד חשוב לכלכלה שלנו, לכלכלת האזור, לעתיד שלנו. ישראל היא מדינת חדשנות מובילה, כוח עולמי עולה, וכך גם איחוד האמירויות, שמורכב משבע אמירויות על גדות המפרץ הפרסי, ביניהם, כפי שאתם מכירים, אבו דאבי וגם דובאי. אנחנו מטפחים את הקדמה, והם מטפחים את הקדמה. אנחנו מטפחים ידע ויזמות, הם מטפחים ידע ויזמות. אנחנו הפכנו מדבר לארץ פורחת, הם הפכו מדבר לארץ פורחת. אנחנו רואים שם את גורדי השחקים, את המגדלים, את מלונות הפאר, את האיים המלאכותיים המרהיבים. אני מבטיח לכם, זה מאוד מאוד מרשים. ואנחנו ראינו גם את החללית שזה עתה שוגרה לחלל. יחד, בכוחות משותפים, ישראל ואיחוד האמירויות יכולים להביא עתיד נפלא, עתיד נפלא לעמנו, למדינותינו, לאזורנו. אני חייב לומר לכם שהשיחה החמה והידידותית עם הנשיא טראמפ ועם שייח מוחמד בן זייד הייתה מרגשת מעין כמוה. זהו רגע היסטורי של פריצת דרך לשלום במזרח התיכון. ב-1979 כונן ראש הממשלה מנחם בגין, זיכרונו לברכה, הסכם שלום עם מצרים. ב-1994 כונן ראש הממשלה יצחק רבין, זיכרונו לברכה, הסכם שלום עם ירדן. וכעת, ב-2020, נופלת בחלקי הזכות הגדולה, אחרי שנים של מאמצים שאני משקיע בזה, וחולם על זה, ופועל למען זה, נופלת בזכותי, בחלקי הזכות הגדולה לכונן את הסכם השלום השלישי בין ישראל למדינה ערבית, איחוד האמירויות. כבר ב-2009 הדגשתי את הישגי היזמות יוצא הדופן שאני רואה במפרץ הפרסי, והתכוונתי לאיחוד האמירויות. אמרתי אז על הישגים אלה שהם מדהימים את כל העולם והם מרשימים גם אותי. קראתי ליזמים המוכשרים של העולם הערבי לשתף איתנו פעולה כדי ליצור אופק של הזדמנויות ושל תקווה בעבור האזור. תמיד האמנתי שזה אפשרי, ועל כן השקעתי בטיפוח היחסים עם מדינות מובילות בעולם הערבי והמוסלמי. עשיתי זאת באופן עקבי, צעד אחר צעד, במשך שנים. בין היתר ביקרתי באומן, נפגשתי עם נשיא סודן, קיימתי מגעים מדיניים בכל המרחב, שהשתיקה עדיין יפה להם. הובלנו שינוי עצום
בקשרים שלנו עם מדינות האזור, עם מדינות האזור, והיום השינוי הזה מפשיל להסכם שלום רשמי עם איחוד האמירויות הערבי. ההסכם הזה מלמד על השינוי הדרמטי שחוללנו במעמדה של ישראל במזרח התיכון. בעוד שבמשך עשרות שנים ישראל צוירה כאויב, כמקור של אי יציבות במזרח התיכון, היום מדינות רבות, רבות מאוד, רואות בישראל בעלת ברית אסטרטגית ליציבות, לביטחון, לקדמה וגם לשלום. ואני מבקש לומר לכם, יהיו מדינות ערביות ומוסלמיות נוספות שיצטרפו למעגל השלום איתנו. כולנו, אזרחי המדינות המתונות במזרח התיכון, עומדים בחזית אחת, בחזית אחת למען הקדמה, בחזית אחת נגד הכוחות הקיצוניים שמאיימים עלינו ועל שלום העולם כולו. כינון שלום אמיתי הוא משאת נפשנו. שלום ששומר על הביטחון ועל הנכסים היקרים ביותר לעמנו, שלום שמרחיק את המלחמה ולא מקרב אותה, שלום שמבוסס על שיתוף פעולה כלכלי פורה ועל כבוד הדדי אמיתי. שלום אמיתי, לא סיסמה, שלום מתוך עוצמה, שלום תמורת שלום. גם כאן פרצנו דרך חדשה. שלום תמורת שלום. זהו חזון השלום היחיד שהוא בר קיימה, ואני מחויב לו. אני אומר זאת כמי שראה את מוראות המלחמה. אני אומר זאת כמי שחווה על בשרו את המחיר הנורא של אובדן אח אהוב וחברים לנשק שנפלו בשדה הקרב. ואני אומר זאת גם כמי ששולח את בנינו ובנותינו לחרף נפשם כדי להגן על קיומנו. אנחנו עם שוחר שלום, אנחנו עם שמתפלל לשלום. ולכן אני בטוח, אזרחי ישראל, שביום היסטורי זה, שבו אנחנו מכוננים שלום מלא ורשמי עם מדינה ערבית חשובה, כולכם מברכים על כך. אני רוצה להודות בכל ליבי לנשיא טראמפ, מגדולי ידידיה של ישראל בכל הזמנים, על הבאת הסכם השלום הרשמי בינינו לאיחוד האמירויות הערביות. ואני אומר לתושבי איחוד האמירויות, ובראשם לנסיך הכתר, שייח' מוחמד בן זייד, סלאם עליכום, שלום עליכם ושלום עלינו. אדוני ראש הממשלה, קודם כל ברכות, כפי שנוהג לומר מגיש טלוויזיה מפורסם. אבל, ברשותך, במשך שלוש מערכות בחירות אתה שבת והבטחת להחיל ריבונות על שטחי יהודה ושומרון. זה למעשה היה אחד הטיקטים המרכזיים שאותם הצגת במהלך השנה וחצי האחרונות. יתרה מכך, אנשיך האשימו את גנץ ואשכנזי שהם מטרפדים את הריבונות, ושאם היא לא תצא לפועל עד נובמבר, מועד הבחירות בארצות הברית, ייתכן והיא לא תצא לפועל בכלל. והנה הערב מתברר אחת משתיים, או שזו אז הייתה אחיזת עיניים לצורכי קמפיין, או שעכשיו אתה כבר מבין שזה לא יקרה במשמרת שלך. במילים אחרות, למה שלא תעמוד כאן ותגיד לציבור, הבטחתי, אבל לא הבטחתי לקיים. הנאום המרשים שלך חוטא לאמת, ואני אגיד לך למה. אחד, משום שהבטחתי גם להביא שלום עם מדינות ערביות, ואתם ביטלתם את זה, גיחכתם את זה, ואמרתם, איך תביא שלום עם מדינה ערבית אם לא תקים מדינה פלסטינית ולא תיסוג לקווי 67? הנה, הוכחנו את זה. אמרתי גם שאני אביא החלת ריבונות בשטחי יהודה ושומרון. אין שום שינוי בתוכנית שלי להחיל את הריבונות, את הריבונות שלנו ביהודה ושומרון, בתיאום מלא עם ארצות הברית. אני מחויב לך, זה לא השתנה. אני מזכיר לכם שאני הוא זה ששמתי את נושא הריבונות ביהודה ושומרון על השולחן. הנושא הזה ממשיך להישאר על השולחן. הוא בכלל הגיע לשולחן בגלל המאמצים שלי. אני עבדתי על כך במשך שלוש שנים, בשיחות אינטנסיביות עם צוותו של הנשיא טראמפ. וברוך השם הבאנו תוצאות. הנשיא טראמפ הכיר בירושלים כבירת ישראל, הוא העביר אליה את השגרירות האמריקנית, הוא הכיר בריבונותנו על רמת הגולן, הוא הכיר בחוקיות של היישובים הישראלים ביהודה ושומרון, ועוד יותר מזה, הנשיא טראמפ הכניס את הריבונות על פי בגשתי לתוכנית השלום שלו. הם שם. זה לא בא במקרה כל זה. זה לא בא כי אנשים, אני יודע, שהיום משביעים כל מיני דברי ביקורת, הם עשו משהו בעניין, הם לא עשו כלום.
זה הכל פעולה שאני ביצעתי ופעלתי, ואני מחויב לזה. אבל מלכתחילה אמרתי דבר אחד נוסף. אם ציטטת אותי, חזרתי ואמרתי את זה, פעם אחר פעם, שיישום הריבונות יעשה אך ורק בתיאום עם ארצות הברית. הצהרת ריבונות ביהודה ושומרון בלי תמיכה אמריקנית, במקרה הטוב לא שווה כלום, ובמקרה הרע, תזיק מאוד להתיישבות וגם למדינת ישראל. עכשיו הנשיא טראמפ, שהוא מגדולי ידידיה של מדינת ישראל, שהכניס את הריבונות לתוכנית השלום שלו לבקשתי, ביקש שישראל תמתין זמנית עם יישום הריבונות. הוא ביקש להביא תחילה הסכם שלום של ישראל עם איחוד האמירויות הערביות, ואני מאמין גם עם מדינות אחרות. אבל אני לא הסרתי, אני לא אסיר את עניין הריבונות מעל הפרק, וכפי שהבאתי את השלום עם מדינות ערב, עם מדינה ערבית, אביא גם את הריבונות. אני מחויב לריבונות, אני מחויב לארץ ישראל, ולעולם לא אוותר על זכויותינו בארצנו. אדוני ראש הממשלה, האם לנוכח מהלך שאתה מכנה כהיסטורי כמה פעמים בנאום שלך, לא ראוי היה שתעדכן את שותפיך הקואליציונים, את ראשי כחול לבן, בני גנץ וגבי אשכנזי, שהם במקרה גם שרי החוץ והביטחון של ישראל, מה זה אומר לגבי כוונות השותפות העתידיות שלך עם המפלגות הללו בצל המשבר? זו שאלה ראשונה. ושנית, לגבי ההסכם עצמו, האם יש כבר לוחות זמנים לכינון קשרי התעופה, החקלאות, הענפים האחרים שההסכם עתיד לעסוק בהם, או שכמו בסיפור הסיפוח, הלוז כאן גמיש? אנחנו קבענו לקיים משלחות בכל הנושאים הללו, משלחות משותפות שתיפגשנה בקרוב, ותכין הסכמים מפורטים בכל אחד ואחד מהנושאים הללו, וכמובן שכל משרדי הממשלה הרלוונטיים ישותפו במאמץ הזה. הייתה בקשה של כל הצדדים לא לשתף אחרים כדי להגיע לרגע הזה ללא תרפודים. אתה יודע, יש מישהו לא מעוניין בשלום הזה. אני יכול להגיד לך, איראן בוודאות לא מעוניינת שאנחנו נתקדם בזה. ולכן הייתה הסכמה משותפת שאנחנו נשמור על זה כדבר, כמובן, דבר שקט ודיסקרטי עד לרגע הפרסום. באותו רגע אני ביקשתי לשוחח עם שניהם, עדכנתי אותם, וכמובן הם יהיו שותפים להמשך. כן, בבקשה, מה שאלת? שאלה שנייה? לא, אם חששת שגנץ ואשכנזי ידליקו את ההסכם, ולכן העדפת למדר אותם, כי... אני אומר לך מה הייתה ההסכמה של הצדדים, ואני פעלתי לפי ההסכמה הזאת, ואני חושב שהיא גם נבונה. הרבה פעמים הסכמים הגיעו ככה, דרך אגב, בדרך כלל הסכמי השלום, כל הסכמי השלום הגיעו באופן דומה, כן. בבקשה. ראש הממשלה, שתי שאלות ברשותך. ראשית, כל הבכירים באיחוד האמירויות מדגישים דבר אחד. מדובר בעצירת יוזמת הסיפוח, תוכנית הסיפוח, לא בהשהיה. מה תגובתך בנושא הזה? עוד אמירה מעניינת שיוצאת מבכיר באיחוד האמירויות. הוא אומר שההסכם הזה משמר את פתרון שתי המדינות. האם ברוח החגיגית שאנחנו נמצאים בה כעת, אתה מתכוון לתמוך שוב בפתרון שתי המדינות? ומה ההשלכות של זה ליוזמת הסיפוח? ושאלה אחרונה, בעניינים פוליטיים. שתי שאלות, די ואותי, ראש הממשלה, בבקשה. בסופו של דבר, היעדר השיתוף של גנץ ואשכנזי מסמל... תודה רבה יותר מהכל, שבסופו של דבר אתה זוכר לבחירות. האם בגלל ההסכם הזה אתה זוכר לבחירות? כן, שאלת כל כך הרבה דברים, אני אנסה לענות על כל אחד מהם. חד משמעית, יש פה בקשה להמתנה זמנית. זה הסיכום שלי עם נשיא ארצות הברית, וזה הדבר, מה כותבים, מה אומרים במקומות אחרים, זה הכל בסדר, אבל זו האמת, אוקיי? המתנה זמנית, זה הכל, זה מה שאומרים, והנושא לא ירד מהפרק, לא מבחינתי, ואני מרשה לך לשאול גם את הבית הלבן מה היא תגובתו, ותשמעי, אני חושב, את הדברים בצורה מאוד ברורה. עכשיו לגבי תוכנית טראמפ, כן, אני מחויב אליה, לדעתי זו התוכנית הריאלית, הראשונה שהגיעה מאז מלחמת ששת הימים להסכם שלום אמיתי שאפשר לחיות איתו, הוא גורע סמכויות מסוימות מהצד הפלסטיני, כמו למשל הוא משאיר את הביטחון לגמרי בידינו, את המרחב האווירי לגמרי בידינו, קובע גבולות ביטחון וגבולות מעשיים בידינו, קובע שיהיה סיפוח של חלק ניכר מיהודה ושומרון,
הכל נקבע שם בתוכנית. ולכן אני רוצה להגיד לך, לדעתי זו התוכנית המציאותית. אף אחד לא יעקור מאות אלפי יהודים, לא נפרק יישובים, לא נפרק את ההתיישבות, ונחיל את הריבונות במקומות שהישראלים נמצאים בהם. לכן שום דבר לא השתנה, לא במחויבות שלי ולא בתוכנית הזאת, והתוכנית לא גורעת ולא משנה. את יכולה להגדיר את זה כמדינה פלסטינית, יש כאלה שיגדירו את זה במונחים. אני לא מגדיר את זה, אני קובע, להפך, אני אומר, מה שחשוב זה המהות, לא התוויות. והמהות עונה על דרישות רבות מאוד של מדינת ישראל, ששום תוכנית שלום עד היום לא התחשבה בה. שום תוכנית שלום. עכשיו, האם התקדמנו לזה בגלל תאריך פוליטי? לא. בשום אופן לא. אנחנו עובדים על זה בשיטתיות הרבה זמן. הרבה אנשים שמדברים על זה פשוט לא יודעים את ההתפתחות של הדברים הללו. כמה השקענו בזה, כמה אני השקעתי בזה. ואני רוצה להגיד לך שבמקביל אני משקיע גם דברים אחרים. ויש התקדמות מסוימת, אפילו חיובית, בשיחות בינינו לבין כחול לבן. אני מקווה שההתקדמות הזאת תספרי. אדוני ראש הממשלה, ראשית יישר כוח על הסכם מדיני, בהחלט חשוב. לא מעט מהימין בישראל מסרבים לשמוח הערב, לטענתם עבור הסכם מדיני בהחלט חשוב, דחית מהלך מדיני חשוב שבעתיים, שזה בעצם החלת הריבונות. שאלה שנייה, מה הייתה מעורבותם של כחול לבן, לרבות גנץ ואשכנזי, במהלך המדיני? תראה, אני לא דחיתי שום דבר. אני התבקשתי על ידי הנשיא טראמפ, ידיד גדול שלנו, שפעל הרבה למען ההתיישבות, גם למען הסכם, דברים שהם חשובים לנו, כפי שתיארתי את זה, הריבונות בגולן, חוקיות היישובים, הכנסת החלת הריבונות לתוך תוכנית השלום שלו, דבר שלא קרה בהיקפים האלה, בהיקף הזה, אף אחד לא עשה, אבל הוא ביקש. זה לא שאני באתי ואמרתי, אני מתנדב תמורת הסכם שלום. זה לא ככה. יש בקשה, בקשה שלהם, של הבית של הנשיא טראמפ וצוותו, ביקשו. והוא ביקש, איך אומרים, השעיה זמנית, חד משמעית, השעיה זמנית, על מנת שהם יוכלו לקדם את הנושא הזה, והשעיה זמנית היא השעיה זמנית. תודה, אריאל כהנא, ישראל היום. ראש הממשלה, קודם כל, באמת עוד מילה לגבי הריבונות. לאור זה שבעצם האמריקאים הם אלה שהעלו אותך על העץ, סליחה על הביטוי, אז בינואר היינו איתך שם, ועכשיו מבקשים להשהות, האם יש לך סיכום איתם מתי זה יקרה אחרי הבחירות בארצות הברית, אלא האם יש תאריך, כי פעם אחת כבר בעצם, אולי אתה אפילו כועס עליהם, אני לא יודע, גם זאת נקודה. ועוד שאלה, אמרתם שמדובר על שלום מלא מלא, אבל כל מיני התבטאויות שיוצאות מאיחוד האמירויות אומרות שזה רק תחילת תהליך ואין שם התחייבויות לנורמליזציה מלאה. טוב, ההתחייבויות היא כן לנורמליזציה מלאה, ואני יכול להגיד לך, אני לא רוצה לנקוב בתאריך. כפי שאמרתי לכם, שלא נקבתי בתאריך, אמרתי לכם שיהיה לנו הסכמי שלום מלאים עם מדינה ערבית, בלי שנחזור לקווי 67, נפרק את ההתנחלויות, נעשה את כל אותם דברים שהשמאל תמיד אמר שבלעדיהם אי אפשר להתקדם לשלום, והנה אמרתי לך, הבאתי את זה. לא שמתי תאריך, אבל אמרתי לך שזה יקרה. עכשיו אני אומר לך שגם החלת הריבונות תקרה, ואני אומר לך שלערכתי יש סיכוי בהחלט טוב שגם מדינות נוספות תצטרפנה למעגל השלום הזה. איתמר אייכנר, ידיעות אחרונות. אנשים בישראל שלא מאמינים לך. דיברת על הסיפוח, לא קיימת. בהסכם הקואליציוני דיברת על תקציב דו-שנתי, ואחרי זה חזרת בך ואתה מתעקש עכשיו על תקציב חד-שנתי שעלול להביא אותנו לבחירות רביעיות. אמרת שתכבד את הרוטציה בלי טריקים ובלי שטיקים. אז מה באמת שוות ההבטחות שלך? והדבר השני, רציתי לשאול, האם אתה מסכים עם האמירה של רעייתך, גברת נתניהו, שהיא אישה מוכה וילדיך מוכים, וכי עברה אלימות מינית? אתה יודע, אם ראיתי פעם פייק ניוז, זה מה שאתה אמרת עכשיו. הרי רצית לרמוז בכך שהפגיעה הנוראה ברעייתי ובבני, ההתקפות, הכוונות או הקריאות המפורשות לרצוח אותם ולאנוס את רעייתי, כאילו הדבר הזה, ניסית לשייך את זה אליי. אני לא מתפלא, כי העיתון שלך זה בדיחה. אבל לצורך העניין, אני חושב שמדינת ישראל, אזרחי ישראל ראו שאני דיברתי, ולא פעם אחת,
על שלום מתוך עוצמה, שלום תמורת שלום, אי פירוק ההתיישבות, החלת הריבונות כחלק מריבונות ישראלית על שטחים נרחבים ביהודה ושומרון ובקעת הירדן כחלק מתוכנית שלום, את הדברים האלה הבאתי. אף אחד אחר לא הביא את זה, אבל אני עובד גם על הסכמי השלום עם מדינות ערב. אני עובד על זה הרבה, גם לפעמים לבד, אף אחד לא יודע, אבל יודעים, יודעים. מי שצריך לדעת יודע. עובד על זה שנים. אני אתחיל לספר לך איפה הייתי במזרח התיכון? אתחיל להגיד לך איזה מעשים עשיתי? איך הייתי צריך לשכנע המנהיגים? לשכנע אותם שצריך לעזוב את הנרטיב הזה שלה, שעבד עליו הכלח, שישראל תתכווץ לפרברי תל אביב, תעצום את העיניים, תיתן את השטח למשטר רדיקלי פלסטיני ותכווש ונקבל שלום. אמרתי להם, זה לא יהיה. זה לא יהיה. ומה שאמרתי ומה שהבטחתי, את ההבטחות היסודיות ביותר שלי, לציבור הישראלי ולעצמי, ולמחויבות ההיסטורית שלי, את זה אני מקיים, מקיים בריבוע. ראש הממשלה, אם היינו הולכים לממשלת ימין צרה, עם ימינה, עם עריקים כפי שאתה בעצמך רצית, האם יש סיכוי שבכלל לא היינו מגיעים ליום ההיסטורי הזה, בגלל שהיינו עסוקים בריצה לריבונות? אני לא חושב שמישהו היה מוותר על הסכם שלום כזה, ואני לא ויתרתי על הריבונות. לא על זה ולא על זה. והגדולה והיכולת זה לא רק, אתה יודע, להעיר ביקורת מהיציע. גדולה, קודם כל, להעלות את עניין הריבונות בכלל כנושא. הוא לא היה קיים. אני מזכיר לך שעד שאני נכנסתי לעניין, כל הסכמי השלום היו ברורים. ישראל נסוגה, מקסימום משאירה איזה 3% פירורים, מחזירה אפילו לפי כמה מקודמה את הכותל. מי חלם בכלל שארצות הברית תיקח, שנשיא ארצות הברית יביא תוכנית רשמית שנותנת לנו את כל הדברים הגדולים שאנחנו מקבלים? אני שיניתי את זה. מי חלם בכלל שאנחנו יכולים להביא הסכם שלום עם מדינה ערבית בלי שניסוג ונקים מדינה פלסטינית וניסוג לאותם קווי 67 המסוכנים? גם את זה הבאתי. מי חלם על הקשרים שעשינו עם סודן בחרטום, ששם אמרו את שלושת הלאווים על קיום ישראל, מסע ומתן עם ישראל, שלום עם ישראל, הכל בשתנה. ונפגשתי עם נשיא סודן, והייתי באומן, ונפגשתי עם עוד מנהיגים מהעולם הערבי ומהעולם המוסלמי, שהרשימה הרבה יותר ארוכה ממה שאתה חושב. אני משקיע בזה בתפיסה אחרת. והתפיסה היא שאנחנו לא מקבלים את הסכמי השלום הללו, ואני מבין שאומרים כרגע כל מיני דברים פומביים, אבל מה שנאמר שלא בפומבי, מה שאני אומר בפגישות האלה, מה שאני מחדיר למנהיגים הערבים והמוסלמים, אני אומר להם, השלום עם ישראל כדאי לכם כי ישראל היא חזקה. אתם לא יכולים לרצות שישראל תהפוך את עצמה ממדינה חזקה למדינה שנלחמת על קיומה, כי אז אתם תלחמו על קיומכם. השיחות האלה שיום אחד יהיה להם פרסום, משנים את התמונה, המדיניות ששיניתי, הם רואים את העוצמה שאנחנו מפגינים כאן במרחב, את העובדה שאני לא מהסס להתייצב מול איראן, כולל בקונגרס אם צריך, ללכת ישירות נגד, אם צריך, העולם כולו בעניין הזה. הלכתי ועשיתי את זה. זה מאוד מרשים אותם. ולכן השינוי שבא הוא שינוי שבא כתוצאה מהמדיניות שהבטחתי וקיימתי למדינת ישראל. שלום מתוך עוצמה, שלום תמורת שלום. תודה, ראש הממשלה באנגלית עכשיו. Well, today we usher in a new era of peace between Israel and the Arab world. I just came from an historic virtual conference between myself. כך הדברים של ראש הממשלה בנימין נתניהו בהכרזה הבאמת היסטורית הזו על כינון יחסי שלום מלאים, כך לדבריו, בין ישראל לבין איחוד האמירויות. יהיו חילופי שגרירים, חילופי שגרירויות, טיסות ישירות מישראל לאיחוד האמירויות. כאמור, כך הדברים שאומר היום בנימין נתניהו, והוא גם אומר על אף הביקורת מימין, תוכנית החלת הריבונות עדיין נמצאת על הפרק, הוא גם אומר, יש עוד לא מעט הסכמי שלום בין ישראל למדינות ערביות שנמצאים על הפרק, שיש עבודה עליהן מאחורי הקלעים. ונמצא איתנו עכשיו על קו הטלפון המזרחן, דוקטור מוטי קידר, שלום. ערב טוב. אנחנו רואים כאמור יותר ויותר שהנושא הפלסטיני, הסוגיה הפלסטינית נדחקת, והנה ההוכחה הכי גדולה לכך, שותפות האינטרסים הזאת של ישראל ושל איחוד האמירויות בחזית הזו נגד איראן, שותפות האינטרסים הכלכלית, הישג היסטורי חסר תקדים. ללא ספק, תראי, זה לא חסר תקדים. יש לנו שלום עם מצרים, שלום עם ירדן, כבר מאז 1979, יש לנו שלום עם ירדן מאז 1994,
וגם עם מרוקו, את יכולה לנסוע בכל רגע לשם. ואני צריך כאן להזכיר, היה פעם בעבר הסכם של מעין, הסכם כלכלי בינינו לבין קטר. והיה שם משלוחה של משרד החוץ הישראלי עם אלי אלדר, אלי אבידר. אלי אבידר, כן. אלי אבידר שהיה שם נציג. אלא מה? זה בוטל. זה בוטל בשנת 2000. וצריך לכן לזכור שהסכם שלום יכול גם להתבטל. ואסור לראות את זה כדבר שהוא חרות בסלע. מחר אנחנו נרגיז את האמירויות במשהו, או הם יתעצבנו בגלל משהו. אז השלום הזה יופה... בוא לא נשכח, דוקטור קרידר, את המאומות ב-2011. האביב הערבי, אנחנו יודעים איך המזרח התיכון יודע לשנות את תנודותיו, נכון. ובכל זאת... לכן אסור... כן. אסור לראות בזה עניין היסטורי. שום דבר פה לא היסטורי. זה הסכם שהוא לא בא בגלל אהבה גדולה, זה הסכם שבא בגלל הנושא האיראני. זה ברור. כן, כשאנחנו יכולנו לראות, יכולנו לשמוע גם את סיסי מברך על ההסכם הזה, למרות הביקורות מצד הרשות הפלסטינית ומצד חמאס. כן, יש אנשים בעולם הערבי שמברכים, כאמור, גם הירדנים, למרות שהם עוד לא הוציאו הודעה רשמית שמברכים על ההסכם, יכולים רק לברך עליו, כי זה אומר שמבחינתם תוכנית החלת הריבונות, נכון, לרגע זה לא יוצאת לפועל. בהחלט. ובסך הכל, מתכן מאוד שפה נתניהו עוד פעם הכניס את הסיפור הפלסטיני בינינו לבין מדינות ערביות אחרות, וזה טעות אסטרטגית. למה? כי מי שעשה את זה קודם זה היה בגין. בגין עשה שלום עם מצרים, אבל קיבלנו יחד את תוכנית האוטונומיה. ולמי שמבין את ההתפתחויות של המזרח התיכון, תוכנית האוטונומיה שבגין חתם יחד עם סאדאת, זו האימא של הסכמי אוסלו. כן. ולכן, לדעתי, נתניהו פה היה צריך להגיד לאמירויות, אתם רוצים שלום איתנו? בבקשה. שום עניין פלסטיני. לא הריבונות, ולא לא ריבונות, ולא שום דבר אחר. אתם רוצים שלום איתנו? בבקשה. זה שלום איתנו. הפלסטינים לא עניין. ולדעתי, נתניהו כאן נכנע לג'ארד קושנר. כי הוא כן רוצה לראות את העניין, את תוכנית המאה המתקדמת, ולכן בשבילו החלת ריבונות שלא במסגרת תוכנית המאה לא מתאימה לו. כן, ולכן לדעתי כאן נתניהו כשל. כן, ימים יגידו, כלומר הוא אמר עוד זה לא סוף פסוק בעניין תוכנית חלת הריבונות, וגם על רקע מחלוקות עם כחול לבן לא היה כרגע כל כך סיכוי להתקדם עם התוכנית, אבל ימים יגידו. דוקטור מוטי קידר, תודה רבה לך על הדברים האלו, תודה. בבקשה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו רוצים לדון בהשלכות הפוליטיות סביב ההכרזה ההיסטורית הזו על כינון הסכם שלום בין ישראל לאיחוד האמירויות, ומצטרף אלינו עכשיו מתי טוחפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כאמור, מתיחים בנתניהו ביקורת מימין על העובדה שהוא זונח את תוכנית חלת הריבונות, ויותר מכך, שואלים אותו, מאמתים אותו עם העובדה שהוא לא מודיע לשר החוץ שלו ולראש הממשלה החלופי, לשר הביטחון, על כינון ההסכם הזה. הוא מצידו עונה במסיבת העיתונאים. לא רציתי שהעניין ידלוף. כן, קודם כל, האם נתניהו רומז כבר לפרשת הטלפון שנפרץ על ידי איראן? יכול להיות. אבל אני חושב שזו לא זו הביקורת שכל כך מעניינת את נתניהו. אני חושב שהביקורת שמעניינת אותו זו הביקורת מימין, והיה צריך לשים לב שכאשר הוא נשאל על הדבר הזה ועל החלת הריבונות שלמעשה בוטלה, את התשובה הוא הקריא מהכתב, זאת אומרת שהוא הכין את עצמו גם לא כחלק מהנאום, אלא כחלק מהשאלות של העיתונאים, הכין את עצמו לתשובה לשאלה הספציפית הזאת. הוא ידע שתהיה ביקורת, הוא כבר ראה גם את יוסי דגן, גם את אלחיאני ויור מועצת יש"ע, גם את נפתלי בנט ומפלגת ימינה כולה וצלסמוטריץ וכולי, כבר ראה את המתקפות שלהם לפני שהגיע למסיבת העיתונאים.
והבין לאן נושבת הרוח בימין, ולכן הוא הכין את התשובה. התשובה אומרת שהיא לא בוטלה, החלטת הריבונות לא בוטלה, היא רק נדחתה. הוא דיבר על התאום האמריקני, שהוא תמיד הבטיח שהוא יעשה את זה בתאום, ולכן לבקשתו של טראמפ עכשיו צריך לדחות את העניין הזה. כן. דבר אחד ברור, מבחינה פוליטית, ראש הממשלה לא יוכל להערכתי להשתמש בעניין הזה של הסיפוח, יפנינו לקמפיין בחירות, הוא לא יוכל להתהדר בדבר הזה, הוא לא יוכל גם להתחייב שהוא ימשיך עם העניין הזה. אפשר, אולי, יש... אפשר גם אולי להניח, מתי, שהדבר הזה דוחק הצידה את תוכנית הבחירות, אם הייתה כזו. אני לא יודע אם אירוע כזה דוחה תהליך של בחירות, אני חושב שהבחירות שייכות יותר למינים אחרים, פנימיים יותר, ארציים יותר שלנו, אבל נתניהו יש לו פה הישג שהוא יכול לנפנס בו. ההישג הזה אבל הוא פחות מדבר לבייס שלו. כלומר, יכול להיות שרבים מאנשי הימין שמחים מהדבר הזה, במיוחד שלא היה צריך פה איזה שהם ויתורים על שטחים או דברים מהסוג הזה, אבל כשרואים את צהלות השמאל, הדבר הזה מעמם את ההישג של הבייס. שיש גם לציין שאם דיברנו על העובדה שזה אולי קצת פוגם בבייס של נתניהו בבחירות, לדונלד טראמפ זה דווקא עוזר בבחירות, כי הוא הבטיח הסכם, והבחירות שם הולכות להתקיים בנובמבר, והנה הוא יכול לבוא עם תוצאות. בהחלט, עבור טראמפ רואים כמה השקיע בזה ורואים את המשמעות של הדבר הזה. אגב, אם היה קונצנזוס ישראלי מוחלט לגבי החלת הריבונות, אז טראמפ היה לוחץ על זה. אני חושב שמה שתרפד את זה זה העובדה שהוא ראה לאחר מעשה שבישראל לא כל כך מתלהבים, לא בימין ולא בשמאל, ולכן הוא הלך וחתך לערוץ אחר. אבל אין ספק שמדובר גם בהישג של טראמפ, ואני לא חושב שמדובר פה בפספוס של נתניהו, וזה כן משהו שיכול לככב גם בקמפיין בחירות. בסופו של דבר, נתניהו שמציג את עצמו כמדינאי מספר אחד בארץ, אולי אפילו בעולם כולו, בוודאי יכול להתהדר גם באירוע שכזה, אם ילווה בטקס, רב רושם, בבית הלבן ובכל מקום כן. אחר, והשגרירויות וכל הדברים האלה, דבר שבהחלט יכול לשרת אותו, למרות תחושת האכזבה של הימין מנושא הסיפוח. כן, בהחלט הישג היסטורי. מתי טוכפלד, תודה רבה לך. תודה. תודה. ואנחנו רוצים לעבור עכשיו אלייך, יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות. ממשיכות להגיע עוד ביקורות מימין, יפעת. נכון, תראי, בואי נאמר קודם כל שלא מדובר באחד הנאומים החזקים של נתניהו, זה נאום מאוד מתגונן. תנועת הריבונות כבר אומרת שנתניהו רק מוכיח שהוא לא מנהיג הימין, שהוא מנסה לרצות את השמאל, ולכן הוא בעצם מנסה ללכת בין הטיפות ובאמת לנסות להרוויח ככה עוד אולי מספר דברים קטנים לפני שכנראה הוא הולך לבחירות. מדברים על באמת לא לתמוך בנתניהו, אכזבה גדולה מאוד. גם במהלך הנאום אפשר לשמוע אותו אומר על, מדבר על השעיה הזמנית, אבל אנחנו לא יודעים בכמה זמן מדובר, על סוג של התכווצות של מדינת תל אביב לולא הוא, שמדינת ישראל לגבולות תל אביב לולא הוא, על כך שהוא הביא את האמריקנים. הוא מדבר על הרבה מאוד הישגים שהוא כביכול הביא, אבל בא ואומר, אני לא יודע מתי זה יקרה, הריבונות יקרה, אני מבטיח ומקיים באמת בריבוע, כמו שהוא אמר, אבל לא יודע מתי זה יקרה, מתישהו. כן, שמענו גם את הביקורת של יוסי דגן הערב, שאומר, הוא נטע אותנו, זאת הייתה הונאה אחת גדולה, וגם היה אפשר לראות שנתניהו היה מעט עצבני, כי הוא בעצם קיבל את הביקורת הזו מימין, הוא לא היה נראה רגוע במסיבת העיתונאים הזו. נכון, בכלל לא רגוע. שוב, כמו שבדרך כלל אנחנו יודעים, נאומיו של נתניהו בדרך כלל רהוטים וחזקים, כאן באמת הרגשנו את ההתגוננות, הרגשנו את חוסר הביטחון שלו, את העובדה שהוא יודע ומודע לכך שהוא כנראה איבד היום הרבה מאוד מצביעים ואמון רב, שבמידה ואנחנו נגיע לבחירות עלול לסכן אותו, ואולי אפילו באמת לגרום לכך שהוא לא יוכל להמשיך לכהן כראש ממשלה. כן. מנדטים בסופו של יום הם חשובים. כן.
כן, הדבר הזה, לא בטוחה, לא הייתי חותמת על הדבר הזה, כי בכל זאת יש כאן הישג לא מבוטל. יפעת אריאלי, תודה רבה לך. אנחנו ממשיכים עכשיו לעניינים ביטחוניים, אחרי יממה של שריפות בעוטף עזה, בעקבות שיגור בלוני הנפץ מהרצועה. צהל תקף ברצועה בלילה השני ברציפות. היעדים שהותקפו, מתחם צבאי של הכוח הימי של חמאס, תשתיות תת-קרקעיות ועמדות תצפית. היום הורה שר הביטחון בני גנץ לעצור את הזרמת הדלקים לרצועה. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה עם הפרטים על התקיפה הזו הלילה. כן, צה"ל ממשיך ונותן מענים, גם כמו שאמרנו אמש, גם ביבשה, גם באוויר וגם בים. אז אתמול, אחרי שסוגרים את המרחב הימי, את שטח הדייג, ומורידים אותו מ-15 מייל ל-8 מיילים, צה"ל תוקף בלילה מן האוויר עמדות של החמאס, מתקנים של החמאס, ולא עמדות חול רגילות, כפי שיש אנשים ציניקנים שאומרים. אני רואה הבוקר הזה את התמונות של חיל האוויר, ורואים שם ממש את ההרס של התשתיות, של המתקנים שבהם מייצרים גם את הטילים, וגם מתקנים שמהם בונים ומשגרים את הרקטות הללו ואת בלוני התבירה הללו לרשת ישראל. צריך לומר, יש ירידה בכמות השריפות, אבל זה לא צריך להיות אפילו 5 ולא 1. צריך להיות 0. בתגובה, שר הביטחון מורה להפסיק את הזרמת הדלקים לרצועת עזה, וזה מעיד על ההסתכלות החומרתית ביותר של ישראל כלפי האירועים הללו. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. ניסוי מוצלח למערכת יירוט לטילים ארוכי טווח, חץ 2, אמש בבסיס חיל האוויר בפלמחים. טיל החץ ביצע יירוט מוצלח על טיל מטרה שנורה מלב הים התיכון, ודימה טיל קרקע-קרקע, שיהאב 3 איראני. ראש הממשלה בנימין נתניהו התייחס לניסוי ואמר כי הוכחנו שוב שמדינת ישראל מחזיקה בידיה יכולות הגנה והתקפה מהחזקות ומהמתקדמות בעולם. הנה הדיווח של קובי פינקלר. אחרי 20 שנה של פעילות, ניסוי מוצלח הלילה לחץ 2, סוס העבודה הוותיק ביותר בישראל, כפי שמספר משה פתאל, מנהל מערכת תחומה במשרד הביטחון. אני שמח לבשר שהשלמנו הערב ניסוי מוצלח במערכת נשק חץ 2, בדיוק 20 שנה אחרי שמסרנו אותה לחיל אוויר. מאז שנמסרה לחיל אוויר, המערכת עברה לפחות 4 או 5 שדרוגים משמעותיים, והוכיחה את עצמה הערב באופן משמעותי מול איום ארוך טווח ומהיר. מערכת חץ 2 היא הסוס המרכזי של חיל האוויר היום, ויחד עם חץ 3, שביצע סדרה של 3 ניסוי יירוט באלסקה בקיץ שעבר, אנחנו משלימים יכולת ייחודית ומצוינת של מדינת ישראל להגנה בפני איומים ארוכי טווח. בועז לוי, סמנכ"ל התעשייה האווירית, מספר שהניסוי יהיה מושלם. טיל המטרה שוגר מלב הים התיכון לעבר מדינת ישראל. מקם המערכת עקב אחרי המטרה בדיוק כפי שתכננו, והמיירט יצא לדרכו בדיוק כפי שרצינו. המיירט טס לכיוון המטרה והשמיד אותה באופן מוחלט. הניסוי של היום מדגיש את החשיבות של מערכת נשק חץ ואת היכולת שלה להגן על מדינת ישראל בפני איומים בליסטיים. הניסוי של היום מראה את הביטחון הרב שיש לנו במערכת הזאת לאורך שנים של ניסויים ופעילות מבצעית. כל המערכות של חרב מגן, מערכת הפעלת החץ, פעלו כמתוכנן, כשהניסוי עצמו נעשה מלב ים לעבר שטח ישראל, דבר שמייצג את מרחב האיומים על מדינת ישראל. המטרה, אומר משה פתאל, הייתה בדיוק כמו המטרה שנוסתה בחטא 3 לפני שנה באלסקה, ובה בדקו את כל שלבי האיומים על ישראל, החל מהשכבה הגבוהה, זו שמחוץ לאטמוספירה, ועד לשכבה הנמוכה יותר. ההצלחה הייתה כל כך מושלמת, אומרים במערכת הביטחון, וישנה לכך חשיבות גדולה בשעה שרמת האיומים הולכת וגדלה ואף מדויקת יותר, ולכן יש חשיבות להצלחה המושלמת, כפי שהיה הלילה, בניסוי חץ 2. כן, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם הגיוס המיוחד של חטיבת כפיר. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו חזרנו ברקע הקולות על בחירות, אולי הליכה לבחירות, גם מצד הליכוד וגם מצד כחול לבן, והמחלוקת המאוד גדולה בקואליציה. החליטו אזרחים במדינת ישראל לצאת לסוג של מחאה שקטה הערב מחוץ לכנסת ולקרוא לאחדות. ומצטרף אלינו עכשיו זיו שילון, פעיל חברתי וגם ממובילי הקריאה הזו. נכון. תסביר לנו מאיפה הגיעה היוזמה.
מהחשש המאוד מאוד כבד שלתוך הכאוס הזה שאנחנו חווים עכשיו בתקופת הקורונה, חוסר ודאות בהיבט הכלכלי, חוסר ודאות בהיבט הבריאותי, גם מצטרף חוסר ודאות בהיבט הפוליטי, ובאמת נמצא את עצמנו בתוך מערכה רביעית שלא תביא לתוצאות חיוביות, והיא תגרום רק לשני דברים מרכזיים להערכתנו. אחד, זה להעמקת הקרע שגם ככה קיים פה, והדבר השני, זה לגילויי אלימות שילכו והתגברו, ובסופו של דבר מה שאנחנו הכי חוששים ממנו, זה שמישהו או מימין או משמאל ימות. ימות ליטל, וזה הפחד הכי הכי גדול שלנו, ומבחינתנו אנחנו נעשה הכל בשביל למנוע את זה, ולכן יצאנו לרחוב, יצאנו לכנסת להגיד לחברי הכנסת הנוכחיים, שהם לחלוטין הבחירה הכי דמוקרטית של ישראל בסיבוב האחרון, אנחנו מאמינים בכם, עדיין, תיקחו אחריות, תמשיכו להוביל את הממשלה הזאת, כן תתפשרו, כן תגיעו להבנות, תגרמו לזה שלפחות נסיים את משבר הקורונה ביחד. אז אני באמת רוצה להתעכב איתך על זה ולשאול אותך, כי אתה אומר שאתם יוצאים להפגין מחוץ לכנסת, אבל כל הקריאות להסתה, הפגנות, כלומר, ברקע המחלוקת בקואליציה בין הליכוד לבין כחול לבן, אנחנו רואים גם הפגנות מאוד גדולות נגד ראש הממשלה, שקוראות לראש הממשלה להתפטר, הסתה מאוד גדולה נגדו, נגד אשתו, כלומר, אולי הקריאה הזו לאחדות ולהרגעת הלהבות צריכה להיות מופנית לא רק כלפי הממשלה, אלא גם כלפי האזרחים שמפגינים נגד הממשלה? חד משמעית. חד משמעית לכל הגילויי האלימות השונים, גם ימין אגב וגם משמאל. המטרה שלנו הייתה לעמוד חוצץ באמצע. אגב, זו הייתה הכוונה הראשונית שלנו, לגשת לבלפור ולעמוד בין ימין ולבין שמאל ולראות שיש חוליה מאחדת. מה שאנחנו חששנו ממנו זה שהצבע המיוחד שאנחנו רוצים לצבוע לקריאה שלנו, ילך לאיבוד בין עולמות שנצבעים פוליטית בשנייה שהם נוחתים באיזשהו מקום, ומבחינתנו ומבחינת כולם כבר בלפור צבוע פוליטית, לא משנה באיזה סיבה, אתה מגיע לשם, אתה מתויג מיד, או ימין או שמאל, אנחנו לא מדברים פה פוליטיקה, למרות שאנחנו מדברים פוליטיקה, אבל אנחנו לא מדברים פרסונלית נגד אחת המפלגות או פרסונלית נגד מהלך. שאני מניחה שיש גם באמת את הדאגה המאוד גדולה לתקציב, כלומר למצוקה הכלכלית ולגירעון העוד יותר גדול שמערכת בחירות תביא איתה. בוודאי, אני חושב שלפתור את עניין התקציב זה משהו שהוא בהחלט אפשרי. אפשרי עם טיפה פשרות מכל צד, אפשרי לחלוטין ואפילו יותר מנצרך בתקופה הזאת, כי להוסיף לתוך כל הקרוס הזה שוב עוד התעסקות עם חוסר יכולת לקבל החלטות באולי תקופה שבה צריך לקבל החלטות בטווח קצר הכי מהר שאפשר, זה מבחינתנו משהו שהוא הוא לא הטיימינג, הוא פשוט לא הטיימינג, ואם רוצים להחליף כאן ממשלה, שיהיו בחירות בעוד שנה וחצי, שנתיים, זה משהו שאנחנו יכולים לקבל, אבל לא במהלך, אולי במרכז משבר הקורונה, בזמן שאנחנו באמת עסוקים במלחמה מול אוהב שקט, שאנחנו לא רואים אותו. והוא לפעמים יותר קשה מהאויבים שמנסים להתקיף אותנו כבר מעל ל-70 שנה. שיש באמת תחושה שעם ישראל מתאחד ברגעים קשים, ברגעים שיש מלחמות, שיש מבצעים בעזה, וברגעים שלא אנחנו לחלוטין מתפזרים לכל הכיוונים, ואלה הרגעים המסוכנים באמת. זה בדיוק מה שאני אומר. עם ישראל הגדול צריך להבין שיש כאן היום מלחמה. אמנם זה לא מלחמה מול אויב שנראה לעין, זה מלחמה שיכולה להוביל הרבה יותר גרוע, כי היא יכולה להסתיים במלחמה בינינו לבין עצמנו. ואנחנו ממש לא מזמן חצינו את 9 באב, וממש לא מזמן קיבלנו תזכורת למה קרה כשלא היינו ביחד, וכשלא עמדנו איתנים מול אתגרים שהגיעו מלנו, ואני חושב שהתקופה הזאת צריכה להיות תקופה של ערבות הדדית, של אחדות, כמה שזה כבר נשמע קלישאה, אני אמשיך להגיד את זה. כן. כי צריכה להיות כאן חוליה שתמשיך להגיד את זה, והיום זה נהיה ליטל מאוד מאוד סקסי לבחור צד. או שאתה שייך לימין, או שאתה שייך לשמאל, כן. ואם לא, אתה במרכאות טפלון. אני גאה להיות באמצע. אני גאה להיות חוליה מקשרת. אני גאה להיות במקום שבו אני מנסה לחבר בין הדעה הזאת לדעה הזאת, כי בסופו של דבר, בקצה, כן. כולנו רוצים שיהיה כאן טוב, וזה מה שאנחנו באים לומר היום לחברי הכנסת. אז מה אתה אומר מהצד השני לאותו מפגין שאומר לך, אני נענק תחת הניהול של הממשלה ואני כן אצא להפגין נגדה? תצא להפגין, אין לי בעיה. אני מבחינתי אמרתי עשרות פעמים. יש משפט שנאמר קצת אחרת על ידי וולטר. גם אם אני לא מסכים עם אדם, אני אלחם על הזכות שלו להגיד את דעתו. ומבחינתי
כל אדם, כל אזרח במדינת ישראל, זכאי ורשאי לצאת החוצה, להביע את אשר על ליבו. אבל אנחנו חושבים, הקבוצה הנוכחית, ואני חושב שגם מייצגים חלק נכבד במדינת ישראל, שבטיימינג הזה, בחירות כבחירות, זה דבר שיכול לעשות רק רע, וזה מה שאנחנו באים למנוע. אין ספק, והווי שנשמע עוד קולות כמו הקול שלך, זיו שילון, תודה רבה לך, בהצלחה במאבק הצודק הזה. תודה. זכות גדולה להיות. אנחנו ממשיכים עכשיו עם גיוס אוגוסט שנמשך, וממש היום נערך הגיוס של חטיבת כפיר. אנחנו רוצים לצרף אלינו עכשיו את סגן אישי מעטוף, סמך מפי נצח יהודה. שלום, ערב טוב. אתה שומע אותנו? אישי, אתה שומע אותנו? כן. או. אז ספר לנו קצת על הגיוס הזה, על גיוס אוגוסט אצלכם בצל הקורונה. א', מרגש, בסדר? אנחנו דווקא ברגעים כאלה שהכי נראה שאנחנו לא נצליח לעמוד במשימה, עובדים במשימה, מנהלים את השגרה בתוך הזמן המלחמה הזאת, הכל הנגיף הזה שלא עוצר בידינו. שמחים לקבל את החיילים, את הלוחמים. מפה מתחיל דרך, קורונה לא קורונה, אנחנו לא עוצרים. ספר למי שלא מכיר על חטיבת כפיר, החטיבה הכל כך מיוחדת הזו עם הקומטה המנומרת, מה הייחודיות שלה? החטיבה היא חטיבה קרבית של יחידת רגלים חדשה, יחסית החטיבה הצעירה מבין החטיבות, חטיבה שמוכיחה את עצמה יום יום, אם זה באימונים, אם זה בשגרה המבצעית, מנהלים אורח חיים מבצעי כמו שצריך, מביאים הישגים טובים בגזרות, בגזרות היוש, ונכנסים גם לגזרות עזה, ועם הזמן גם לבנון. במיוחד החטיבה עכשיו עם סיירת חדשה, סיירת חרוב, שמעלה את הרף החטיבה באמת ברמה גבוהה, וגדוד נצח יהודה, הגדוד הדתי שמביא רב גבוה מאוד לחטיבה. באמת חטיבה שמתנהלת גם בכל נושא על השב, התמחה על השב, עושה את זה בצורה הכי טובה בין כל החטיבות. ואנחנו חטיבה שמוכיחה את עצמה. כן, יש איזו חוויה ספציפית שזכורה לך במיוחד מהשירות? עד לא מזמן הייתי בגזרת בית אל, הגזרה שראינו אותה בזמן הקורונה, תקופה ארוכה שהלוחמים לא יצאו הביתה. בכל זאת אפשר לראות את העיניים של הלוחמים, יום יום עושים מה שצריך, אין בכי, אין בסה, אין בית, ונותנים כל מה שאפשר בשביל התושבים, כדי באמת להקנות אורח חיים שקט לכל המדינה. ישר כוח. סגן אישי מעטוף, סמך מפי נצח יהודה, תשמור על עצמך וגם על הלוחמים החדשים. תודה רבה רבה לך. תודה. תודה רבה. יום גיוס זה תמיד מרגש. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, וב-10 האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה, נעים מהסוף שבוע נעים, ושבת שלום.